הו יוליה, מחזה מאת אפרים קישון, קריאה מומחזת בהשתתפות ריקי דסקל, אבי שחרון, יורם יוספסברג ואביגיל רז. עריכת סאונד, תומר רן. הוקלט באולפני המרכז לתרבות מונגשת מיסודה של הספרייה לעברים, אוקטובר 2024. כל הזכויות שמורות. הו יוליה, טרגדיה מוזיקלית בשתי מערכות. נפשות, רומאו מונטגי, מורה לבלט בן 49. לורנצו, נזיר פרנסיסקני בן 99. שני התפקידים משוחקים על ידי שחקן אחד. יוליה מונטגי, מבית קפולט, בת 43. לוקרציה מונטגי, ביתם, בת 14. האומנת לשעבר של יוליה, בת 90. שלושת התפקידים משוחקים על ידי שחקנית אחת. וויליאם שייקספיר, משורר ומחזאי בריטי, ז"ל. מקום, העיר האיטלקית ורונה בשנת 1623. מערכה ראשונה. עם עליית המסך מתגלה דירתה של משפחת מונטגי, ליתר דיוק חדר השינה העלוב שלה, המשמש גם מטבח ופינת אוכל. בניין החדר וריהוטו לפי מיטב נתוני התקופה, לרבות תמונות הקיר הצבעוניות והעמודים השבורים שביניהם מתוח חבל כביסה, הכל בצורה ריאליסטית עד הפרט האחרון, אם כי לא בדייקנות היסטורית חמורה מדי. על מרכז החדר חולשת מיטה כפולה, גדולה, מסורבלת ושפועה לעבר הקהל. לידה משני הצדדים שרפרפים עמוסי חפצים זעירים וממתקים. נמצא בחדר גם שולחן אוכל ושני כיסאות, וכן שולחן קוסמטיקה קטן בחלק הקדמי של הבמה. הכל משומש ובלה. בפינה עומד תנור בישול עשוי ברזל, שעליו מונחת גיגית גדולה עם כלי מטבח מלוכלכים המשוועים לרחצה. לפניו על הרצפה סל כביסה. צביון החדר מעיד על אי סדר כרוני ועוני, על פאר שהתפורר ונשחק. כלים קטנים פזורים בכל מקום, לרבות פמוטים, פסלונים, בקבוקים וכיוצא בזה. בצד נמצא חלון שתריסיו שבורים, מתחתיו עומד ארגז עמוס חפצים מיותרים. דלת הכניסה הראשית נמצאת מול הקהל, בעוד מן הצדדים יש כניסות לחדרה של הבת לוקרציה מצד אחד ולאמבטיה מצד שני. חוץ מזה קיימת אפשרות של כניסה שלא דרך הדלתות משני הצדדים, בשביל רוחו של וויליאם שייקספיר, העוברת כנהוג את הקירות. מלבוש המשתתפים לפי התקופה, אם כי לא בקפידה יתרה, עם רמזים ברורים לתלבושתם המסורתית של גיבורי ההצגה השייקספירית. בוקר, אפלה בחדר. קרן אור היום החודרת דרך התריסים מוטלת על המיטה שבה ישנים כעת בני הזוג מונטגי. לעת עתה הם מסורבלים בסמיכות עד כדי חוסר אפשרות לגלותם. מוזיקה של התקופה ברקע, עט מתמזג הניגון עם נחירתו של רומאו, עד כי הוא נעשה חלק מן המוזיקה. הגבר קורא בחוץ. המוזיקה נמשכת. רומאו מתרומם במיטתו ומפהק פיהוק אינסופי. ראשו מכוסה כעת כובע שינה, גופו הכבד לבוש מעין פיג'מה צבעונית, וסביב עיניו כרוך גרב נגד אור הבוקר. הוא מוריד מעל קריסו בקבוק חם, יורד מעל המיטה, נוטל נעל בית אחת, ובעיניים עצומות כושל לעבר החלון. Porca madonna, ma che porcheria, che puzza, ma che stupida porca miseria hai messo qua. איפה הגרביים שלי? הגרביים שלי, יוליה. איפה הגרביים שלי? בערב עוד היו פה הגרביים שלי, יוליה. עוד היו פה הגרביים שלי. יוליה, איפה? מומו, אני לא יודעת איפה הגרביים שלך. סליחה, לא רציתי להעיר אותך. תמשיכי לישון, ציפורת שלי. או, גרב אחד. יוליה מתרוממת מיד במיטתה. היא חובשת פאה נוכרית בלונדינית, פזורת גלגלי סלסלה. היא מרכיבה את משקפיה ונוטלת כמה בונבונים מקופסת ממתקים. היא מורידה את כתונת הלילה שלה ונשארת בדיוק באותה כתונת לילה שהייתה לבושה תחתיה. לאחר מכן היא מתיישבת ליד שולחן הקוסמטיקה. היא מחליפה את פאתה לפאה מסורקת באותו צבע, בלונדיני, ומתחילה לטפל בפניה כשהיא מסתכלת לעבר הקהל כאילו הייתה יושבת מול ראי ומביטה בו. מומו, תשאיר לי מים. לעשות לך קפה? כן, חם מאוד. חם.
רומאו יוצא מן האמבטיה בלבוש מלא וחבוש פאה נוכרית ארוכה, הוא רוקד בלט עם הבקבוק. 1, 2, 3, צעד קדימה, צעד אחורה, בגרציוזיות ובחן, בקלות ובאלגנס. 1, 2, 3, 1, 2... מומו בלי רעש, טוב? לא רוצה כאב ראש כבר בבוקר. מומו, אתה תאיר את לוקרציה. מכינה ארוחה דלה על השולחן. עוד ישנה. המופקרת חזרה אתמול ב3 בבוקר על 4. הבת שלך שיכורה לגמרי. יוליה קולפת צנון גדול, הקליפה מתפזרת על הרצפה. היא לבדה? רומאו מציץ לתוך חדרה של הבת. אפשר לדעת? היא מתחת למיטה המופקרת. אתמול רשמה בפחם על הקיר הלבן של החצר, יחי כלום. מה זה? כנראה שוב משהו נגד ההורים. אולי תורד כבר את הבקבוק המטופש הזה? אתה רוצה לחבק אותו כל היום? מה יש? יוליה מנסה לסגור את דלת תנור הברזל, אך היא נפתחת תמיד מחדש. סנטה מריה דיאס פסה קמיני, פורקה מיזריה, תנור מחורבן. מומו, מתי תתקן אותו? מחר. מחבק אותה מאחור. יוליה משתחררת בכוח. מומו, עזוב אותי. מה פתאום עכשיו בבוקר? מומו, אתה יודע שזה מעצבן אותי. תפסיק, מומו. מה איתך? פשוט יש לי מצב רוח מרומם, מחמל נפשי, אסור לי לעלוץ. יש לי משפחה נהדרת, אישה אוהבת יפהפייה, חיי נפשי אני מאוהב כמו בפעם הראשונה, כשנפגשנו במסיבה. איך אמרתי לך? הוא מתיישב ליד השולחן הערוך ומתחיל לאכול חתיכת צנון עצומה. ילמד לפיד ממנה להעיר, בלחי הלילה זו הדמות תזהיר, כאבן חן על אוזן נערה בת כוש, יופייה נשגב מהיות הוא לשימור. די, מומו. עזוב את השטויות האלה. אין לי עצבים בשביל זה. מומו, אתה שוב מתחיל? דברי מלאך בהיר, דברי נא עוד, זוהרת את עליי בשחור הלילה, הופלה. הוא שופך את הקפה על עצמו. רומאו, מדוע אתה רומאו? למה אינך מסוגל לשתות את הקפה שלך כמו כל בן אדם נורמלי? כל בוקר אתה שופך משהו אחר על עצמך. לא רואים, נראה כמו אורנמנטיקה. רנסנס. אתה זולל כמו חזיר, בגלל זה אתה שמן כל כך. תכניס את הכרס הגדולה שלך. מזמן נכנסתי. אני לא יכולה לחבס כל בוקר. לי אין משרתים, אין עוזרת, אני לבדי. את הקפה הזה כבר שתו פעם. מצחיק מאוד. חכי רגע, מה זה מזכיר לי? מנטואה, בחיי הסם של הרוקח שבו רציתי להרעיל את עצמי. את זוכרת? שוב העניין הזה? תגיד לי, מומו, כמה פעמים אפשר לחזור על אותו סיפור? רגע אחד, סניורה מונטיגי. איזה יום היום? 9:30. יובל, יש לנו יובל היום, אהובת נפשי. מומו, אני לא אוהבת לשוחח בבוקר. התחתנו, ציפורת שלי בדיוק לפני 30 שנה. יופי, מה אתה מקשקש, מומו? זה לא נכון. לא? תשאלי את האב הקדוש שלך, הרמאי המחורבן הזה שהרדים אותך בקבר. שאלי את לורנצו, האם לא בדיוק 30 שנה... אתה מוכן לשתוק רגע? התאבדנו ב-16 באוקטובר 1594, נכון? נכון. ואיזה יום היום? היום? טוב, אז קצת פחות. יובל של 29 שנה, וחודש, ושבועיים. ויום. גם זה הרבה זמן, לא? מותר לי לקרוא את העיתון בשקט? יובל. יולי, את זוכרת את הבלגן בבית הקברות? מצחיק, כאילו היית מתעוררת דקה אחת מאוחר יותר, אני הייתי חושב אותך למתה, חס ושלום. ואני נשבע לך על המדונה מפדווה שהייתי שותה את הרעל של הרוקח כמו כלום. תשתה את הקפה שלך. שכהן יחיה, איחור של דקה אחת רומאו מונטגי הלך. את לא מקשיבה. אני מקשיבה. הרוקח, רעל, הלך. מומו, אתה רוצה לומר שאילו איחרתי דקה אחת, אז אתה, חס ושלום, אתה... באמת? מזל גדול. איך אתה זוכר את הדברים האלה? אני זוכר כאילו קרה היום. היית כל כך יפה שם בקבר, עטופת עינומה ורוזמרין, כמו פסל שיש, תענוג. בלי ספק, זה מאוד חשוב, השיש הזה. פתאום זזת, גירדת כאן. נדמה לי. אני נבהלתי. טוב, בכלל הייתי מתוח בגלל המחזר שלך שהתפלח לקבר, פריס. או, פריס.
אלכס היה גבר מקסים. לא נדבר על זה, בסדר? הרגתיו בדו-קרב של אבירים מעל גבייתך. הב לי חרב נער, פסדו פונטו רוורסו, ההיא. אתה דקרת אותו בגב, לא? כן, כן, כמו שאמרתי, פסדו פונטו רוורסו. הקפה הזה קר. לא קר. קר. לא קר. קר. אוי, אז אתה אומר שאילו איחרתי דקה אחת, אתה... חבל. מה חבל? הכל חבל. בכלל, חבל. את אומרת חבל? את זוכרת מה אבא שלי אמר באותו לילה? בגלל הזנזונת הזאת כמעט הרג הבן שלי את עצמו. ואבא שלי, זיכרונו לברכה, אמר, בפעם הראשונה, דגנרט במשפחת קפולט. אבא שלך אמר עוד כמה דברים. הוא סיפר לכל אחד שנקמתו הטובה ביותר במשפחת מונטגי היא להסילה את הנחשית, כלומר אותך, תסלחי לי, אה? לאבא היה חוש הומור. המון חוש הומור היה לו. חוץ מזה, שום דבר. נדוניה קדחת, רק המון חוש הומור. והאומנת הזקנה שלך עוד פיתתה אותי לעזאזל. עזוב את המכשפה הזאת. היא לחשה לי במסיבה המשעממת הזאת, אשר יזכה לשים ידו על יוליה, מצלצלים אל תוך כיסו תוקע. תוקע? מה תוקע? פורקה מדונה, כפרגטורה. אני, רומאו מונטגי, פאר ורונה, צריך להתפרנס משיעורי בלט, כשמשפחת אשתי מתפוצצת מכסף. גם אני לא תיארתי לי שאתחתן עם קבצן, בנו של מונטגי עתיר הנכסים. הרשה לי לצחוק. לאן את הולכת? למכולת. כמה שאתה זולל, צריך לזכור פרד לסחוב את כל החנות אלינו הביתה. טוב, תביא צנון. אם ייתנו לי עוד על החשבון. בינתיים תשטוף את הכלים מאתמול. למה תמיד אני? מפני שאין לנו עוזרת. לכל אחת יש, לי אין. כולן בורחות מן הבית הזה. מפני שאין לך כסף לשלם להן. איזה אי סדר פה, מסריח. בועטת בקליפת הצנון על הרצפה. מה לבשל לך? מה שאת רוצה. בכל זאת, אני יודע. אתה יוצא הבוקר? אולי. לאן? יש לי משהו. מתי תחזור? אחזור. שלא תאחר. מנשקת את קודקודו של בעלה. צנון. הכלים. יוליה יוצאת בדלת הראשית. רומאו עונד סינר ומתחיל להדיח במברשת ובסמרטוטים, אך בלי מים. רוח צפרירית נושבת, בשמיים הוד הקשת, מקרוני ובטט. מי לקח את המברשת? נשרפה המרגרינה, גם בספוגי לא יורדת, מורטדלה דלה מורה. למה אין לנו עוזרת? או כמה חבל, גאוותי נשטפת, ביתו של מונטגי. איפה את לי? לוקרציה נכנסת מחדרה מסוממת ורדומה, בדרכה לחדר האמבטיה. היא לובשת סחבות צבעוניות, שערה פרוע, מבטה אביך, סביב מצחה כרוך סרט, על גבה של לוקרציה גיטרה. עכשיו קמים? איפה היית כל הלילה? ביתי היקרה, שוב יצאתי באיזו גורילה? אני בזה לך. מה? אני בזה לך? את השיעורים כבר עשית מופקרת? תינופת. קליפתה של מנדרין, בתוך פח אשפה גומרת, מורטדלה דלה מורה, למה אין לנו עוזרת? הסמרטוט רט טוב, אהבתי בוערת, ביתו של מונטגי, הכל נקי. האומנת נכנסת בסערה בדלת הראשית, קשישה, רעננה ודברנית, מצוידת במניפה גדולה ובמקל. בצווארה תלוי צלב גדול שהיא מרבה לנשק. יוליה בבית? לא פה, שבי. יוליה בבית? לא בבית, תרגעי, מטרוניתה. בושה וחרפה. האומנת הזקנה שלה שגידלה אותה, נקטה את הפופו הוורוד שלה, לא יכולה להיכנס לביתה אלא במחתרת. פויה, אני אשמה בניסויים שלכם. תגיד לי, אדון רומאו, שאלתם אותי? לא חשוב כרגע. תגידי, מה שלום החותנת היקרה שלי? סיניור הקפולט? יש לי רק חותנת אחת, מטרוניתה. מה שלומה? אני ממש רותחת. מי ארגן את כל הפגישות לפרוצה הקטנה? מי דאג לסולם חבלים כל לילה? אל דיאבולו, מה כבר דמי כמרדה? חותנתי, סיניור הקפולט. נו, היא חולה? מה? חולה? מה? חולה? מה? חולה? הממזרת הקטנה הזאת. אתה שומע, אדון רומאו? יוליה פה? לא פה. יוליה שלך נמשכה לגברים מגיל 11. בחיי המדונה מריה הקדושה הציצה מעל המרפסת כל הזמן. איפה נמצאים גברים מרומים בסביבה? מאמא מיה, פשוט נימפומנית.
שאלתי אותה, מה את מסתכלת, יוליקה? עוד לא ראית את זה בציורים על הקיר? אז אתה שומע, אדון רומאו? מול הבית השתזף לו שמש הכנסייה לטרסה, בוקר, עירום כביום היוולדו. אני שואלת, מה חדש, יוליקה? מה את רואה? אז עונה לי הממזרת הקטנה, אין חדש תחת השמש. טוב מאוד, מה? אין חדש תחת השמש, היא אומרת לי. החותנת שלי, הגברת קפולט, חולה? הממזרת הקטנה מסתכלת מלמעלה, רואה את השמש. בסטה! היא חולה? מי? סיניורה קפולט, הזקנה כבר לפחות בת 80, היא מוכרחה להיות קצת חולה, לא? מסתכלת מעל המרפסת ואומרת, אין חדש. חולה? כן. סוף סוף. גרציה מולטו גרציה. מסכנה חותנתי, מאוד חולה. ראומטיזם. זה הכל? מה אכפת לך כל כך, אדון רומאו? יום אתה שואל אותי אותה שאלה. הרגליים הזקנות שלי ממש נשברות מרוב הליכה. תראה את האורקים, כל אחד כזה. לא צריך. היא מלאת כסף, מה, סניורה קפולט? סל שלם של זהובים בכל מקום, בגרביים, במזרונים, תחת אף מילה. תחת השמש. כן, היא עשירה כקורח, אדון רומאו. כסף, בכל מקום כסף. יוליה המטומטמת. אינה מדברת עם האמא העשירה שלה מאז החתונה שלה. היא כועסת על האמא שלה, שלא התנגדה מספיק לנישואים איתך. כסף! לפחות יש לה ראומטיזם קשה? מאוד קשה. כבר בכלל אינה יכולה לזוז. מצטער לשמוע זאת. גם אני, כסף! אני צריכה לסחוב אותה יום בשתי הידיים הזקנות שלי למעלה במדרגות, למטה. היא כבדה? למעלה. היא כבדה? למטה. היא כבדה? למעלה. היא כבדה? 25 קילו עם בגדים? כבר הייתה בקיץ 20, אבל התחזקה. בישלתי לה מרק עוף טוב. מה זה פה בית הבראה? אם חס ושלום תמות גבירתי, אתם תהיו היורשים היחידים, אדון רומאו. כסף! גם לך היא תוריש משהו, מטרוניטה. אתה חושב? בטח, היא לא תשכח אותך בצבא, 100%. תגידי לי, מטרוניטה, את לא נופלת אף פעם במדרגות? קורה. למעלה, למטה. איזה סחרור קל, פירואט קטן, הרגל מועדת, חס ושלום, ומתגלגלים למטה אל מתחת אין חדש, תחת השמש. הממזרת הקטנה הסתכלה מעל המרפסת, ומה היא רואה? שמש הכנסייה משתזף לו לטרסה, עירום כביום היוולדו. אדון רומאו, מומו, מה איתך? רומאו מדגדג אותה מאחור, האומנת בורחת בגנדרנות בעזרת מקלה. מטרוניטה שובבה. 3, 4, 3, 4. ארנבת זקנה וכבודה. טעם רב לה בתור פשטידה. 3, 4. ארנבת זקנה בת עובש, שבשרה נצטמק מיני עובש. ישמר נא ממנה, פן תאכל ושיניך תקהנה. 3, 4. 3, 4. ארנבת זקנה וכבודה, טעם רב לה בתור פשטידה. 3, 4. מי אני מת עלייך. אלוהים אדירים. את שופעת נשיות ורוח, מטרוניטה, אהבתיך. מדרמיה. ואשתך? אשתי יוליה, היא רבע עוף. היא לא עניינה אותי מן הרגע הראשון. מה אתה אומר? לא, איפה? היא לא הייתה בתולה. למה שתהיה? כל כך הרבה גברים. פריס, מה? הוא היה הראשון? אדון פריס, איזה גבר יפה היה. לא כמוך. כן, היה גבר נחמד מאוד. הרגתי אותו. כן. מי היה שם עוד? מרקוציו, טיבלט, הפרחח עם החרב הגדולה, זיכרונו לברכה? כן, הרבה. כן, היו זמנים. אבל לא בנבוליו, נכון? חבר שלי לא עשה לי דבר כזה, תאמרי שלא. כן. לא. מי היה הראשון שלה? ספרי, את יודעת המון. ספרי, מותק. טוב, אבל בינינו, יוליה פה? לא פה. פעם, אתה שומע, אדון רומאו? פעם, לפני הרבה שנים,
הממזרת הקטנה הציצה מעל המרפסת, ומה היא רואה? אוי, לא. את שמש הכנסייה משתזף למטה עירום כביום מבלדו. מה היא אומרת לי? אין חדש תחת השמש. סיפרתי את זה כבר פעם? לא. יוליה מבחוץ. מומו, אתה בבית, מומו? האומנת קופצת בפניקה ומתרוצצת. יוליה חזרה. אם תראה אותנו ביחד, אלוהים, מדונה, עזרי לי. לא שם, דרך החלון, מהר. אני לא רוצה שוב מכות בבית. גורר אותה לחלון ועוזר לה לטפס ולצאת. האומנת נעלמת. אם במקרה תיפלי במדרגות חס ושלום, אני פה. הרבה כסף לשנינו. תחת השמש, הממזרת הקטנה הציצה מעל המרפסת. חזק ואמץ מטרוניתה, אני אוהב אותך. תבואי מחר בשמלה שחורה. רומאו רוקד עם המקל שהאומנת שכחה במקום. 3-4, עומדת זקנה וכבודה, חזרי עם הודעת אבל שמחה, חותנתי רק עלייך סומכת, הזקנה חייבת ללכת, שתיפול מכל המדרגות, היידה, יחיו הנכסים דלון, היידה, 3-4. מומו, אתה לבד? מומו! רומאו מגלה בחרדה שהמקל בידו יכול להסגיר את האומנת. אומי. הוא מטפס עם המקל אחריה דרך החלון. מומו, בוא לעזור לי. אל תיתן לי לסחוב את הכל לבדי. מומו! נכנסת עם סל קניות קטן ועלוב. רומאו. הגיטרה באמבטיה משמיעה אקורד רועש. אולי תצאי כבר משם? בת 14 ורובצת כל היום באמבטיה. אני בגילך כבר הייתי כמעט אלמנה. מפלצת מוסיקלית. אלוהים העניש אותי עם הילדה הזאת. אילו נישואים יכולים כבר לצאת מילדים הרוסים כאלה? לצאת! לכי לעשות שיעורים, מופקרת! דפיקה בדלת. שכחתי. לורנצו. האב לורנצו? תוכל להיכנס, הוא לא בבית. לורנצו לבוש גלימה רחבה המכסה כמעט את כל פניו, קודקודו קרח כנהוג אצל נזירים. האיש סנילי לגמרי. אני לא רוצה להיפגש איתו. נתקל בכיסא ושניהם עומדים ליפול. הוא איננו בבית, סנטו מיו פדרה. אני מפחד ממנו. מאז החתונה שלכם שערכתי לכם בסתר, על פי בקשתכם, נא לא לשכוח. הוא לא מדבר איתי. ברחוב הוא זורק בי חצצים. תסלח לי על האי סדר, העוזרת שלנו בחופשה, ללא תשלום. פושט אחד. איך קוראים לו? רומאו. זהו. פעם הוא היה נחמד, לפני הרבה שנים. תמיד היה לבוש שחור, התהלך בארמון של אביו המלך עם ספר ביד. To be or not to be, that is the question. זה משהו אחר, אבי. זה לא זה עם הגולגולת? לא. למה? זה סיפור ארוך, אבי. ארוך. נכון, עבר הרבה זמן. אי אפשר לזכור בדיוק כל דבר. למה אני פה? למה קראת לי ביתי? יוליה מביאה שמיכה וקורעת עליה ברך לידו. אני רוצה להתוודות בפניך, אבי הקדוש. אפשר, זה תמיד אפשר. קרבי אליי יותר ביתי. קדושת הכנסייה דורשת קרבה. זה מעמד מאוד חגיגי ביתי, התרוממות נפש. כמו שאמרתי במחזה האוריגינלי עמוד 65. אפור עיניים מצטחק השחר, אל מול הלילה הקומט בפניו, ובאבים הרוחפים בשחק, קולע ושוזר ענן זהב. מה זה? לא יודע, מזג האוויר. בעצם את מחבקת אותי למטה, ביתי. אני רוצה למסור וידוי, אבי. אז למה את שותקת? אינני יכול לנחש. תתחילי, אני שומע, אופליה. יוליה. לא משנה, קדימה. אבי הקדוש, אני לא אוהבת את בעלי. זהו, זה הוידוי. כן, אבי. בשביל זה את קוראת לי, על זה צריך להתוודות. זה טבעי, ביתי, זה מובן מאליו. מי אוהבת את בעלה? אם יחול שינוי בקרוב ותתחילי פתאום לאהוב את בעלך, אז תודיעי לי. בינתיים, אני מתיר אותך בשם האב, הבן, רוח הקודש וכל השאר. לא, אבי, לא, זה לא סתם. אני ממש אינני סובלת אותו. את מי? את רומאו? זה בשחור עם הגולגולת? כן. האם אתה יודע
איזו הרגשה זאת, פדרה, שביום בהיר אחד אתה מגלה שהבעל שלך הוא מטומטם. עוד לא התנסיתי בזה, ביתי. פעם היה לי כלב, דוג דני, עם כתמים גדולים מתחת לאוזן. כשאמרתי לו ארצה, הטיפש הזה תמיד קפץ למעלה. דרסה אותו מרכבה, חיה מסכנה. על מה שוחחנו? על בעלי המטומטם, אני פשוט אינני מסוגלת להקשיב לו. אני נרדמת ממנו, אבי הקדוש. אני מתעלפת מרוב אדישות. אתה יכול להזיז את היד שלך? למה לא, ביתי? הוא היה תמיד מטומטם. אפילו בתור מחזר. אבל הכל הלך כל כך מהר. החיפזון הוא אבי החטא. לא להפריע. סליחה. כבר בפגישה הראשונה, אבי, כשרומאו הסתנן אלינו מחופש לצליין, כבר אז דיבר שטויות לרוב. אתה זוכר? באם ידי תטיל אבק טומאה, במשכנך תרופה לי למכה. שפתיי שני נזירים מוטי כלימה. מה זה? כן, הוא באמת מטומטם. אבל גם את, ביתי, אם אינני טועה, גם את קשקשת יפה מאוד דברים דומים. הייתי מוכרחה, אבי. כולם דיברו ככה, כל המשתתפים. זה היה אז במודה. אבל אז עוד לפחות היו לרומאו שערות ושקל 40 קילו פחות. היום נראה אביר חלומותיי כמו ליצן. הוא זולל צנון יומם ולילה כמו שפן, ישן עם גרב, בעלי האהוב, ונוסף לכל הוא מאוהב בבקבוק חם. מאוהב? כן, אהבה גופנית, סקסואלית. אפילו נתן לה שם. ליזה. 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 הוא ישן איתה כל לילה. שמי הנסיכים הדנים האלה? לא, הוא רומאו מונטגי, אבי. בטח. ארצה! יוליה קוראת לידו. נו, אז מה עם בעלך, ביתי? אבי הקדוש, הוא אימפוטנט. גם אתה, בני ברוטוס? לא, זה שוב ממקור אחר. איפה? ארוך. חבל. אז יש לו קשיים סקסואליים, את אומרת. נו, למי אין היום? זו תופעה עולמית, משבר אנרגיה. גם אני כשלעצמי אינני כמו שהייתי בגיל 80, אם זיכרוני עומד לי. זה 29 שנה. בעלי מעמיד פנים כאילו הוא לוהט מאהבה, אבי הקדוש. וכשמגיעים לזה, הוא אומר, למי יש ראש לזה? לא ראש צריך. ידוע. אני מבקשת ישועה, סנטומיו פדרה. אני חוששת שאעשה משהו נואש. סיטואציה קשה מאוד, ביתי. הוא לא אוהב אותך, את אומרת, הנסיך הזה. הוא אוהב רק את עצמו, את הצנון ואת ליזה. נו, המשולש הנצחי. אני מתייסרת, אבי. ייסורים גדולים מאוד. אני בת נאמנה לכנסייה. האמונה היא נר לרגליי. אבל מצד שני, אני ממש מתה לשכב שוב עם איזה גבר. באמת הגיע הזמן. זאת אומרת, למחשבה שנייה, זוהי סכנה איומה, ביתי. הגוף החלש מתפתה בקלות. תאוות הבשרים משתלטת, היצרים מתלקחים. הנה אני שוב מתחיל להתרגש. לורי, עזוב אותי, השתגעת? לורי, בעלי עלול לחזור כל רגע. לא עכשיו, לורי. אני עוד לא כל כך זקן, תנסי להעמיד אותי במבחן. אוי, שטן הבשרים. לורי, עזוב אותי. רק עצה ביקשתי ממך. עצה? לכי למנזר, אופליה. בשביל מה? יש שם המון נזירים שאפשר להסתדר איתם בדיסקרטיות. אוי, עומד ליפול קדימה. יוליה תומכת בו עד לשולחן. את רואה מה עשית? כמעט נפלתי לתוך האורקסטרה. לאמיתו של דבר, ביתי, יש לי כמה מכרים בעיר המחפשים בנרות נקבות פנויות. על מי שמעתי לפני כמה ימים? חכי, כאן יש לי זיכרון פנומנלי. מונטגי, המורה לבלט, הוא מחפש נשים. הוא בעלי. זו לא בשבילך. ארוך, כן? להתפלל, ביתי? הרבה מאוד להתפלל. אולי תרשום לי משהו, אבי הקדוש, לפני שאתה הולך. בבקשה, זה אף פעם לא מזיק. קולמוס? יוליה מביאה לו נוצה וכסת. להתפלל, ביתי, תמיד להתפלל. זה הפתרון היחידי במצבך. כל יום 3 פעמים אבי שבשמיים. לפני הארוחות?
לפני הארוחות העיקריות, ו5 פעמים אבה מריה בערבים, לעת עתה זה יספיק. אם אמצא בשבילך איזה גבר, אנחנו נחמיר. תודה, אבי. מנשקת את ידו. אני מברך אותך, אופליה, בשם האב, האם, הבן, רוח הקודש וכל השאר. אבה מריה. יוליה קורעת ברך ושרה בטון חדור אמונה. האב לורנצו נשאר ברקע ומלווה אותה בזמזום. אבה מריה, בתולתנו התמה, הסבירי נא לעקר את הבית שבעלה לה יצא מן האף. כיצד את, הוד קדושתך התמה, הסתדרת כל כך טוב? הוכחת לנו זאת ללא פקפוקים, אפשר ללדת גם בלי נישואים. אבה סנטה סנטה מריה. מריה. גלילי, אני אשתוק כמו דגים. אבה מריה. אני מחכה. Jesus Christ, superstar, who were you? ערב. יוליה מנסה לסגור את דלת התנור לשווא. כפורבו בסטרדו. השולחן ערוך לקראת ארוחת ערב פשוטה. יוליה מוציאה צנון ענק מתוך הסל שהביאה הביתה ומתחילה כדרכה לקלף אותו. הקליפות מתפזרות, כרגיל, על הרצפה. רומאו נכנס. רומאו בודק בדאגה את הבקבוק ליזה על המיטה, מדביק לה נשיקה חטופה. אמרתי ערב טוב, לא? כן. וזה הכל? אני בא הביתה אחרי יום עבודה מייגע ואין לך מה לומר לי. אין? לפחות שואלים אם קרה משהו, קצת סקרנות, קצת עניין בזולת? אולי יש לי בעיות, אולי משהו מציק לי? קצת יחס אנושי למען השם, לשאול, פשוט לשאול, הרי אנחנו עוד בני אדם, לא? טוב, מה קרה? היום? שום דבר. תגיד, את זה הייתי צריכה לשאול? צריך לנסות, לא? מומו, אתה יודע מה אתה? כנראה חמור. זנב. לא יפה לדבר ככה. את קוראת לבעלך זנב? זנב. אז את נחש ארסי, כמו אמא שלך, שניסתה אז להרעיל אותי. בלי הצלחה. יצא המרצע מן השק. מצידי יכול לחזור ושוב לצאת הלוך ושוב. לא מדברים ככה עם המפרנס של המשפחה, קצת דרך ארץ אישה, אחרת אהרוס את כל הבית. אני לא סמרטוט, אני בעלך לסתום. אתה לא תלמד אותי נימוסים, פרצוף גס רוח. מצידי תוכל לקחת את כל הסמרטוטים שלך ולהסתלק מפה. לא אבכה אחריך מטומטם. כך מדברים אל אישה חלשה עם לחץ דם גבוה? תתבייש לך. שייקספיר מופיע מן הצד דרך הקיר. המאסטרו עומד מנגד, וקורן זעם קודר. בני הזוג מבחינים בו, ממשיכים זמן מה להתקוטט, אחר כך משתתקים, נבוכים משהו, אך לא נפחדים ומופתעים כלל ועיקר. זה היא התחילה. לא נכון. שב. לא הרצון לישיבה סחפני הלום הזוג, כי אם הרצון לבקשכם בשם כל קדושי השמיים הרחומים, אנא חידלו מזאת, כי אינני עשוי עוד לשאת את זו הפורענות. כל פעם שמישהו מבקר אצלנו, את עולה עליי, אני לא אסבול את זה. מפני שאתה מטומטם. שוברת צלחת על הרצפה. אף פעם לא ידעת לקבל אורחים. היי אלוה, חידלו! השיבו חרבות! רק הוא היה חסר לנו. בגלל הצעקות שלך. זה מגוחך. זו שעה קלה יותר מתייסר אני למראה החיזיון המאולץ, שפיברקתם על הבמה בלא תבונה ובלא נטילת רשות הימני, הרי אני מתהפך לי בקברי בחינת סביבון. סביבון אישי הטוב. את זה מוסיף או גורע מסבלותיי. ואומר, אתה ורעייתך, הנכם אחראים לחוסר מנוחתי בקברי שאין לו כפרה קלה שבקלות. עכשיו ינדנד לנו שבוע ימים. יש לו זכויות? השיח עמכם גלויות, עמיתי הסוררים. בעזות פנים של עבד, כי אם לא חפכתם את היפה שבמחזותיי, את בבת עיני הזורחת למהטלה תפלה, שמשקלה כנוצה מרוטה, שנתלשה מעכוזו של איזה אבזון עצלן, שקליפת ביצתו עודה בין שיניו. לאבז אין שיניים. תראה, מר שייקספיר, אנחנו מאוד מעריכים שהטרדת את עצמך לקפוץ אלינו, אבל אנחנו קצת ממהרים. תתקשר מחר, מחרתיים. נשמור על קשר. תכניס את הכרס שלך. לא רבותיי, לא כן יעשה בסקוטלנד. חיי, לא ארפה מכם כל עוד הופכים אתם את שירת חיי לפלסטר של זיופים. מי הופך? רומאו, אתה הופך משהו? הופכים אתם את חרוזי לדיבורים מן השוק.
בתוך ערוגות של פרחי האהבה, שתלתם במו ידיכם מסבי גסות ופורנוגרפיה של יושבי קרנות. מאסטרו, עם כל הכבוד... כבוד אמרת, מדאם. שמיים, החשונה. זה הכומר הישיש והאידיוטי שהופיע כאן אך לפני דקות כדי להקניטני. אינו מסוגל לזכור אפילו שמות גיבוריי הנודעים במפוארות שבטרגדיות שלי. מה זה פה? כבוד אומרים אתם? בכל כוונתכם ללעז, מילורד. תראה, מר שייקספיר, תן לי לומר מילה. אתה הצבת את האופי שלנו, אתה בעצם המייסד. האחראי לכל התסבוכת. אז אל תבוא עכשיו אלינו בטענות. טענות אמרתם? וכי פרקליט טירון אנוכי בעיניכם? המתדיין עם לקוחותיו על גובה אתננו? הנגנים, הכו בתוף! צווים תקבלו מבורא קיומכם הנמושות. אוי, צווים מצווים שאין עליהם עוררין, כי אם בעלתת הקבר. או רומאו מונטגי, או יוליה קפולט, חזרו אל דמותכם, שובו אל עולמכם של שירה, חלום ורטט ממנו לוקחתם. צייתו! ציוויתי! גמרת? כן. אז תראה, מר שייקספיר. שקט שמה! התוף משתתק. מר שייקספיר הנכבד. סר, אנחנו לא בסטרטפורד. אם יש לך הערות, תיקונים מקצועיים לגבי העלילה, מבנה הדיאלוגים ודברים כאלה, בבקשה, אנחנו מוכנים לשמוע את זה, אבל לצעוק בבית הזה יש רשות רק לי! ולבעלי. עד הסצנה הפרובינציאלית ההיא עם ההתאבדות ההמונית שלנו, תסלח לי, בבית הקברות, חיינו בזכותו של מר וויליאם שייקספיר. מאז אנחנו חיים אך ורק בזכות עצמנו. רומאו, נכון? נכון. מאסטרו, הגיע הזמן שתלמד מן החיים, מן המציאות. הכו בתוף! אינני כפוף למציאות, מדאם. אינני כפוף לחיים. אינני סטיריקן כי אם משורר מבטן. Take excuse that thou dost make in this delay is longer than the table thou dost excuse. תרגום. לשבת. אוי, על שתי ציפורי פז חלמתי אגדת פלאים, על גורל זוג מלאכים מתרפק דמיוני. אהבה נצחית הייתה לנגד עיניי, ולא נישואי נפל בחרבונם כי רב. אז אנחנו אשמים? אתה חיתנת אותנו במחזה שלך. ליום יומיים, my fair lady. מה זה משנה? כואב לך שנשארנו בחיים? זה מפריע לך? האופן, גברתי. האופן מציק. רומאו, הוא אף פעם לא פרגן לנאהבים שלו. טיפת נחת לא פרגן להם. חיסל את אנטוניוס וקליאופטרה. ואת אוטלו ודסדמונה לא? ואופליה, תסלח לי. כל זוג נאהבים אצלו. סופם המר, מדאם. כורח דרמטורגי הוא שאין עליו עוררין. אחדות הזמן והמקום הייתה מיני אז בראש דאגותיי. לא כוונות זדון, חס וחלילה. זה לא שייך. בלבול מוח. אם כן, פשוט רחמונה, בלא גינונים של צדק, על רוחו הצעיר של משורר זקן, אשר אך את טובתכם ביקש בשעתו. בסדר, בסדר. כל העניין אינו שווה, זה רק תיאטרון, וגם לא הכנסה מיוחדת. בעצם, מתי אדוני נפטר? לפני 7 שנים, מנוחתי עדן. הוא נראה די טוב, לא? לא הייתי נותנת לו 5 שנים. תשתה משהו, מר שייקספיר? כוסית יין שרוף עשויה לעודדני. פעמיים. יוליה מגישה להם משקה. שתה, חביבי, שתה. תגיד, איך שם למטה בקבר? קור כלבים. סטרטפורד. הקברנים מפטפטים בלי הרף. צ'ירס. באמונה. חיממני המשקה, כיאות ובזמן הנכון, לפי שמאז נישואיכם, במחילה, מסתובב אנוכי בבורי כמו... סביבון. היו ברוכים. הגיטרה מתחילה לנגן בחדר הסמוך. הבת שלנו, לוקרציה מריה בן ווליו. מוסיקה, תרגילים, להפסיק! כמדומני, לא תכננתי בעבורכם
שום בת במקור. אדון שייקספיר, אין לך מושג עד כמה צדקת בזה. אתה תסלח לי. פורצת לחדרה של לוקרציה. תפסיקי את הרעש המגעיל הזה. מספיק לי טרטור הנודניק הזה בפנים. כבר אי אפשר לחיות בבית הזה בגלל הגיטרה הארורה הזאת. את השיעורים כבר עשית, מופקרת? שומע? ככה זה הולך כל היום. אני משתגע מזה. עיניים לי ודומה גם אוזן. תגיד לי, אתה לא יכול להוציא אותי מכל העסק הזה? משמע? תראה, וויליאם, אתה מרשה לי? וויליאם, אולי תכתוב אותנו מחדש? ייקח אותך אופל, סר. הנך לפני דקותיים ודקה התפארתם באוזניי שעצמאים מנכם כעוף כנפיים ואינכם כפופים עוד למרותי. מה רצונך איפה? החיים מתוקנים ומעובדים בידי וויליאם שייקספיר, כיצד זה ייראה? אני לא הבנתי את זה. אולי בכל זאת אפשר לעשות משהו, מה? בחימה אישי. אין לעצמי אני לא השכלתי עזור בכל הנוגע לחיי המשפחה. יתר על כן, התחתנתי בהיותי בן 18 אביבים עם אישה בת 26 חורפים כבדים, עטופי סופות שלגים. מה אתה אומר? הסכת ושמע ידידי, מקץ 6 חודשים לכלולותיי, אצה לדרכה ופקדה אותנו תינוקת, בלא עת, וכהרף עין הצטרפו אליה 2 תאומים נוספים, שגרונם בייש את חצוצרות וולש בצריחותיהם אדירות התדר. אז מה? מילטתי נפשי לונדונה, ודרתי בזו הכרך בגפי במשך 20 שנה בלא כמיהה כלשהי לילדיי, וכאן וחומר לרעייתי הכבדה והמיובשת מאין כמוה. היא באה. מומו, בוא ודבר עם לוקרציה, לי כבר אין כוח. אני באמצע האוכל, כשאני אוכל הכל מת. יוליה חוזרת לחדר הבת. לקום! לקום! הבת עונה. לא רוצה. תגיד לי, אדון שייקספיר, אנחנו מוכרחים לגלם כל הזמן 2-3 תפקידים? My fair lady. הרי היינו מצויים בתקופה אליזבטנית מובהקת, שבה אין לרשותם של התיאטראות כי אם צוותים זעירים ועלובים גריידה. אבל זה מעייף מאוד, מאסטרו. מעייף? על חזיוני המלך ליר מדם גידשתי 36 תפקידים, ואיש מתיאטרון גלוב לא קבל על הנטל שבריבוי הדמויות. ומה עוד שאת תפקידך הענוג שיחק בשעתו נער ממין זכר ששכרתי מבית היתומים הסמוך על פי קווי פניו הרקים והליכתו האומרת דרשני. זה באמת תפקיד לגבר. תסלח לי. די! די אמרתי! הצל אותי, ווילי, בחייך, אתה כתבת אותי לתוך זה, תוציא אותי מפה! הצל אותי! אין לי ישועה בשבילך, אמיתי הטוב, כבר הגדתי לך. ידעתי אנוכי בשעתי על שומה, ולמה גמרתי את גורלכם, כפי שגמרתי במותכם הטרגי. סוף אידילי חיברתי בעבורכם, כשני קורבנות תמימים של איבת שווא משפחתית, ואף דאגתי דאגת אב כי אנדרטה של פז טהור תוקם על קבריכם בטבורה של ורונה. הפי אנד הועדתי לכם במותכם הנשגב, אפס אתם ביקרתם להמרות את פי בחוצפתכם מלוא הזפק. איכלו איפה אתה את אשר בישלתם, ליבי אינו דואב עליכם. טוב, שמעתי. תראה, וויליאם, אם אתה עסוק וצריך ללכת או משהו, אז מצידנו... לא דובים ולא יערות אבינון, אמיתי, אני נשאר. לוקרציה מדדה לחדר, מסוממת, לבושה סחבות. אני שונאת אותך כמו שלא שנאתי שום אם. אבא, אולי רק אותך אני שונאת יותר. אלוהים, איפה אתה? תן לי כוח לסנור. עשית שיעורים? שיעורים? קשקוש, בשביל מה? נו, בשביל מה? בשביל ללמוד? בשביל מה ללמוד? בשביל מה? בשביל להתקדם בחיים. מה זה חיים? מה זה חיים? יוליה! היא לא תבוא. היא לא תבוא. איך היא יכולה לבוא? אסייד. הרי אני מזועזעת עומק נשמתי וליבי הולם כתוף. הן כאילו יוליה עצמה בת 14 ניצבת כאן בשחרית נעוריה הקסומים. יוליה דאז היפה בבנות שנטרתי לה תמיד פינת דודים במאי. יוליה, או יוליה, או יוליה, או מי זה? יוליה.
זה תייר מאנגליה. יוליה, איפה את? מה את משאירה אותי פה לבד? פורץ לחדר הסמוך בחפשו אחר אשתו. היא לא תבוא, היא לא תבוא. על מה כבודה? הרשי לי להגות לך אח כבוד ויקר. שמי לוקרציה, הלו? הלו. קוראים לי וויליאם שייקספיר. נו, חוג ידידיי מכנים אותי בפשטות ווילי. יופי. סוף סוף אורח לא פרובינציאלי בבית המחורבן הזה. מישהו עם אישיות ושערות. אתה נראה גם סקסי. רבות הטוענות כך, לוקרציה. עזוב, קשקוש. קרא לי לוקי. היי, לוקי. אתה עוסק במשהו, אני יודעת. הרי אני משורר על מה חסודה. מחבר חזיונות דרמטיים וסונטות עדינות חרז. אז אתה כתבת את נעליים קונים בזול. לא, אלמתי. צרכניה זוהי מעשה ידיו של בעל מלאכה אחר, עד כמה שעלול להציק לי הדבר. חבל. תכתוב בעתיד דברים כאלה. ווילי, אני רוצה לברוח מן הבית הזה. הרי אני יכול להבינך, אלמתי. אני מתה להיות שחקנית. אני לא לובשת חזייה. עוד לא המציאו את זה. היה זה עלבון לשלמות גופך, לוקרציה. יפייך מכה בסנוורין אף את העברים שבכיכרות העיר. אתה מותק. אתה רוצה לצאת איתי? אם תפילותיי תיקלטנה במרומים, הרי תהיה זאת הראשונה שבהן. מה? רוצה לצאת. אתה בובה. מתנפלת על שייקספיר ומנשקת אותו ארוכות. סנטה מריה וקיו מסלצונה ותנה. דיאבולו בורדלו, וויליאם! מה יש? מר שייקספיר היקר, האם מעשים מגונים בביתי גם הם כלולים בשאיפתך הדרמטולוגית לאחדות הזמן והמקום? אסייד, דומה שנכפה עלי הר כגיגית. איכה חלץ את עצמי מזה הביש אשר במצבי. גם אני, אסייד? זו הבעיה שלו. אבא, אנחנו אוהבים זה את זה? איתך אני אדבר אחר כך, מופקרת. קשקוש. סניור מונטגי, הנני מבטיחך כי רוכש אני לביתך אך את ההגונות שבכוונותיי. מר שייקספיר, באמת, רוח בגילך עם ילדה בת 14? מפותחת היא להפליא, אב מונטגי, ומעוררת בתוכי עיזוזים חדשים המפליגים הרחק אל העבר הקסום. טוב, מוטב שתלך עכשיו, וויליאם. מספר ימים של תקופת צינון לא יזיקו לך. מומו! להתראות, סר. וזאת למדתי מעיני נשים, בהן תקדח תמיד שלהבת פרומותאוס. בלעדיהן אין שום דבר מושלם, וכל הנודד מהן כסיל הוא ומאוס. צ'או. צ'או. יוצא. את לא תצאי איתו. עם כל אחד, אבל לא איתו. למה? מפני שהוא לא יוצלח. ביתו של רומר, מונטגי, לא תסתובב עם כל אחד. קשקוש. הוא משורר ומחזאי. זה מקצוע זה. קראי מה שהביקורת כותבת עליו. איפה זה? הנה. אמש בהצחקה, רצנזיה מעתו של המבקר התיאטרלי רוברט גרין. רוברט גרין, חביבתי, כן? המהטלה המאולצת של W. שייקספיר חלום ליל קיץ העניקה לקהל המועט באולם התיאטרון ערב נבוב ורדוד חסר כל ערך ספרותי, אם כי מרנין לרגעים בחובבנותו. בבקשה, כאן פסק הדין. אני צריך לשקול היטב את מי אני מכניס לביתי. אני רוצה לצאת איתו. לוקי, את נשארת בבית. הפושע הזה כמעט הרג אותי ואת אמא במחזה שלו. אני אצא איתו וגם אשכב איתו בכל מיני פוזות. את השיעורים כבר עשית? אני אשכב איתו בעיר, בכפר ובכל מושב אחורי. קודם תעשי את השיעורים. אתה ואמא לעולם לא תבינו אותי, אתם אסון טבע. אתם עסוקים בכסף, בזלילה, בשתייה, במלחמות שלכם. ואתם שוכחים את הדבר היחיד והנפלא שכדאי לחיות למענו, האהבה. מה אתם בכלל יודעים על אהבה? רומאו ויוליה. אנחנו חיים טוב מאוד, אמא ואני. קשקוש, אתם לא סובלים אחד את השני. אנחנו סובלים מאוד. אין ביניכם שום קומוניקציה, אתם זרים, שקרנים, טיפשים ובורגנים. יש בינינו המון קומוניקציה. אנחנו לא בורגנים, מופקרת. למה אתם לא מתגרשים? לכל הרוחות.
ווילי! שייקספיר מופיע כהרף עין ואגב סיבוב בחדר חוטף את לוקרציה, תוך כדי בריחה לרומאו. איחוליי הלבביים לסניורה מונטגי, התנצל נא בשמי. לא! לוקי, לחזור, שאם לא כן אגרור אותך בחבל אבוי לך בת מרשעת ירקרקת בלה פרצוף של שעבה. איפה שמעתי את זה קודם? קפולט הזקן, צדק. מה רציתי עוד לומר? כן, מופקרת! יוליה חוזרת מן החדר הסמוך. מומו, מדוע אתה צועק על הילדה המסכנה הזאת? האם אין כבר אמצעי חינוכי אחר לרשות ההורים מאשר צריכות וצווחות? זה נורא! יצאה עם ווילי. למה הסכמת? מתירנות אני חושב. גם הוא מספר הידיד שלך. לפני 30 שנה, כשהיית בת 14, כתב אותך והתאהב בך. ומאז הוא תקוע עם גיל 14, הפסיכי הזה. עוד אין ביטוי כזה. נכון, הקדמתי קצת. אז נגיד שנכנס בו הדיבוק. מה זה משנה? אותי מדאיגה יותר הבת שלך. היא, תסלחי לי, היא ממש מופרעת. זה לא נאה לקרוא לבת שלך מופרעת. אומרים ילד פרובלמטי. ילד פרובלמטי. נשמע לא רע. לגננות רזות ושמנות יש ציוד קבוע, מאוד לא סימפטי, היצור הבועט ואומן הצריכות, הילד הפרובלמטי. זה התחיל בתקופת בראשית, בתקרית ההיא שנגברה באבל כשקין שאל את ריבון העולם, הבל הבלים הכל הבל? הייתה זאת תוצאה לתחושת קיפוח מצד הילד הרגיש והמתוסבך, בתוקף דחף סקסואלי חזק, לסובלימציה על היעדר יחס של חיבה מצד האב. למעשה, התמרד קין במסגרת המשפחתית הנוקשה שאימו, הגברת אדם, כפתה עליו לפני הגירושין. אין עוד צל של ספק מי אשם, באופן אישי ובאופן פורמלי, אשמים האבות ואשמה האם בילד הפרובלמטי. ילדים מבתים הרוסים, בעקשנות יסרבו לאכול תרד, ויגדלו שערות עד למותניים, ויהיו פושעים בחסד. כדוגמת נער פלוני, בן למשפחה הרוסה, שאביו חי זה שנים בנפרד מפילגשו, ואשתו השנייה מפרנסת אותו, בעוד הוא משלם מזונות לגרושתו השלישית. הילד הרגיש והמתוסבך ביקש לברר לעצמו את מצבו המשפחתי, אך התבלבל בין האימהות ונעשה שתיין, פורע ואונניסט בגלל תחושת הקיפוח שבצד דחף סקסואלי חזק לסובלימציה על היעדר מסגרת משפחתית נאותה. אין עוד צל של ספק מי אשם, באופן אישי ובאופן פורמלי, אשמים האבות ואשמה האם בילד הפרובלמטי. ילדים מבתים מוצלחים שגידלו אותם באווירה של חמד ישנו בלי הרף כל מיני עשבים, וגם הם יהיו פושעים בחסד. מעשה, בנערה, אשר אמנם נולדה לזוג נשוי מאושר, תרבותי ועמיד, אולם עד מהרה החלה להשתולל, שברה רהיטים בפטיש, הציתה את צפון העיר, ובגיל 9 תכננה לרצוח את הוריה בחנק על רקע פיננסי, ורק התערבות העוזרת מנעה הסתבכות בלתי רצויה. כל זה הוא תוצאה של תחושת קיפוח מצד הנערה הרגישה והמתוסבכת, בליווי דחף סקסואלי חזק לסובלימציה על היעדר מתח ואתגרים בחיים משפחתיים שלווים. מכאן שכל ילד בעולם, איטלקי, בריטי, שוודי וקרואטי, יוצא לאוויר כאומן הצריכות, כילד הפרובלמטי. רומאו מתיישב ופותח בזלילת הצנון האהוב עליו, בעוד יוליה לובשת את כתונת הלילה שלה על סמלתה הזהה. היא יושבת מול שולחן הקוסמטיקה, מורחת קרמים על פניה, והסתכלה קדימה כאילו היא רואה את עצמה בתוך ראי. רומאו שותה יין. את לא אוכלת? יוליה מחליפה את הפאה הנוכרית שלה לדגם הלילה עם גלגלי הסלסלה. יולי, את לא אוכלת? אין לי תיאבון, אני מודאגת מומו. אם הידיד שלך, מיסטר הו-הו, יסתובב עם לוקי, הרי לא ירד מעל הצוואר שלנו לעולם. ממש ספחת האיש הזה.
את צודקת. הוא אינו מוסיף דבר. אנחנו חייבים לפתור את הבעיות שלנו בכוחות עצמנו. ויוליה, יש לנו בעיות. למי אין? אחת הבעיות שלנו, יוליה, שנמאס לי בבית. נו, מה אפשר לעשות? לוקרציה צודקת. אין בינינו כל קומוניקציה. אני יודע כיצד את מרגישה, חביבתי, גם אני שבור מזה. הרוס! הרי מעולם לא בגדתי בך, מעולם לא נגעתי אפילו במחשבה באישה אחרת, רק בך במחשבה על פי רוב. זה פשוט לא עובד, יוליה. אינני יודע למה לא עובד, אבל לא עובד. אני מוכן לקבל על עצמי את האשמה. אם אני התחתנתי איתך, זה מגיע לי. אני מקבל את הדין. כנראה אסור לשאת נערה בת 14. היא צריכה להיות לפחות בת 15. מוטב אף פעם לא להתחתן, כי בהתחלה הלך לנו לא רע, נכון, יולי? באופן יחסי, אני מתכוון. הלילה הראשון שלנו היה מלא שמחת חיים. אחר כך החלה הירידה התלולה. יוליה מורחת קרמים על פניה. יולי, אני רוצה שתדעי שהחיים שלי יהיו ריקים בלעדייך. לגמרי ריקים. ריקים? ריקים! עלינו להיפרד מיד, מחמל נפשי. זה יהיה קשה, זה יהיה נורא, אבל אני מאוד מעוניין להתגרש. מאוד מעוניין להתגרש ממך. זו האמת. עכשיו חשפתי את עצמי. שפכתי את ליבי, תשפטי אותי. גורלי בידייך, יוליה. אני מוכן לגזר דינך. מומו, אני צריכה עוזרת. רומאו מביט במבט זגוגי. אני מוכרחה עוזרת. אני לא יכולה יותר בלי עוזרת. יש לי רק 2 ידיים, ואיך שהן נראות... תגידי לי, את רוצה לומר שהקשבת למה שאמרתי? בטח, אני זוכרת כל מילה. מה אמרתי? תגידי לי, את רוצה לומר שהקשבת למה שאמרתי? נכון, הקשבת. יוליה, הנישואים הם לא בשבילי. הם בשביל נשים, שיהיו כל הנשים נשואות. אנחנו גברים לא... אני צריך חופש, אני צריך המון סקס, ערימות של סקס. בין שנינו הייתה ברוב המקרים זיקה אינטלקטואלית, ולא יותר. יוליה טופחת על פניה טפיחות קלות של מסאז' פנים. את שומעת אותי? מובן שאני שומעת אותך. אני עוד לא חרשת. סקס, ערימות וקשר אינטלקטואלי. זיקה אינטלקטואלית. זיקה. נו, אם כן? תשמע, מומו, אני מוכנה לפשרה. בסדר? 3 פעמים בשבוע. מה? יום ב', ד' ויום ו'. זה מתאים. בזה אנחנו יכולים לעמוד. מ-8 בבוקר עד 2 בצהריים. זה למעשה רק חצי משכורת, זה לא נורא. אני מוכרחה עוזרת, מומו, אני הרוגה לגמרי. אזכור לי חדר קטן בסביבה, לא רחוק, ברחוב הסמוך. אולי בבולזנו, בסיציליה, בהודו. את הרהיטים, את הכל אשאיר לך. אחזור אלייך יותר מהר ממה שאת חושבת, אשוב על 4. הכל נשאר אצלך חוץ מן הרהיטים. אני בכל זאת צריך לקחת משהו. לא? לעומת זאת אני מוכן לוותר על הבת שלנו. היא שלך, קחי אותה, קחי. אני מוותר גם על התנור. אני יודע להיות לארג', את עוד לא מכירה אותי. ובכן? בסדר. מה בסדר? הכל, מומו. אני רוצה עוזרת, המכינה ארוחת בוקר ומגישה לי במיטה. מומו, אתה מסכים? אפשר לא להסכים, אהובת נפשי. אפשר להילחם בקרם סלמנדרה הנמכר ב-20 דינר הצנצנת אצל המכשפה בפינה. אני שונא קרמים, יוליה, אני שונא גם את הנשים מתחת לקרמים. אני אוהב רק לשכב איתך. את יודעת, אני לא כל כך מאופק אם יש עם מי לא להתאפק. יתר על כן היה לי הכבוד להשכיב את כל הידידות שלך אחת, וגם את כל העוזרות בבית. לכן הן לא נשארות, בגלל הלחץ האירוטי שלי. כולן עברו מתחתיי, לרבות האומנת שלך בימי הזוהר שלה. אני צריך חופש, את שומעת? מי שעומדת בדרכי מתחייבת בנפשה, הגיעה השעה. זה הסוף, אישה. שם את ידו על צווארה. סלח לי אלוהים, זה הסוף, יוליה. למטה, קצת יותר למטה. שמאלה, יותר שמאלה. רומאו ההמום עובר לאיתו לעיסוי גבה. יותר חזק בבקשה. זה טוב. ימינה, עכשיו שמאלה, קצת פחות. נהדר. אתה באמת נחמד, מומו. Ma che stupido. Come sono arrampicato al suo balcone. למעלה. זהו, שם. בדיוק. תודה רבה, יקירי. מה הפתרון? מה הפתרון? אמרתי לך, עוזרת לחצי יום בלי לינה. אז חוסרים ארוחה שלמה. בישול כל יום שני, יום ראשון חופשי. רומאו צונח על המיטה,
ונרדם. כביסה קטנה פעם בשבוע, הסכמנו דבש נפשי. מומו, מומו, אין עם מי לדבר בבית הזה. שעה עכורה של חיזיון חזיתם על שתי דמויות שמרדו בתפקידן. הסוברות הן שעלה בידיהן שולל להוליך את אביהן מולידן. ילמד בשרו של הזוג הכופר נתיבי דרמה אשר כה נעלה, כי חורץ גורלות קולמוס הסופר, ושלא הנפשות כותבות עלילה. לשמי יצא שמו ברחבי חלד, כמחבר מוכשר, שחיק וחלק. אחרי ההפסקה ילמד כל ילד. מערכה שנייה. התחלת מערכה זו היא העתק מושלם עד לפרט הזעיר ביותר של התחלת המערכה הראשונה. אכן, בוקר, חדר אפל, קרן אור על המיטה שבה ישנים בני הזוג מסורבלים בסמיכות. מוזיקה של התקופה ברקע, קונצרט הנחירות של רומאו. הגבר קורא בחוץ. רומאו קם, כושל החלון, מקלל באיטלקית, פותח את החלון, זורק נעל בית. התרנגול בורח אגב קרקור. רומאו חוזר למיטתו, אולם אינו נשכב בתוכה, אלא ידו טרה מן הבקבוק החם אל יוליה, ולבסוף הוא מתגלגל אליה אגב זמזום של השיר הנפוליטני. מה ביחס? יוליה מתרוממת, הפאה הנוכרית עם הביגודים על ראשה, היא מחבקת את בעלה. אני מוכנה ליחס. סליחה? מוכנה, אהובי. מה את רוצה ממני? שום דבר. אתה התגלגלת עליי בערגה ושאלת מה ביחס, ואני עניתי. מרכאות כפולות, מוכנה ליחס, מרכאות כפולות. אבל עד עכשיו תמיד ענית לי, מומו, עזוב אותי, מה פתאום, עכשיו בבוקר, אתה יודע שזה מעצבן אותי, מומו, בחייך, תפסיק, מה איתך, מומו, אתה יודע שיש לך רגליים קרות? זה היה המצב עד היום, דובשני. הבוקר חל שינוי לטובה. אתה קנית אמש את ליבי, כשהסכמת לעוזרת עם כביסה קטנה פעם בשבוע. אני שלך. אני מבין. מה עושים? שאלה? היצרים מתלקחים, ואנחנו מחדשים את נעורינו כקדם, כמו בליל כלולותינו כשהתמסרתי לך לראשונה. למי יש ראש לזה? גולש מעליה, חוגר את חרבו. יוליה קורעת ברך על המיטה. הכבר תלך? עוד לא הפציע שחר. כל זמיר, לא כל העפרוני, הלך באוזנך המפוחדת. איפה הגרב שלי? הוא לילה לילה מסלסל בזמר. אי שם, על עץ רימון, הו, האמן לי יקיר נפשי. כל הזמיר, שמעת? עפרוני, לא זמיר. מה זה חשוב? זמיר. עפרוני! זמיר. זה באמת מצחיק, חביבתי. כבר אז התווכחתי איתי חצי שעה, ואני אמרתי לך במפורש, לא הזמיר כי אם כרוז הבוקר, העפרוני הוא. אמרתי או לא אמרתי? אמרת. ואני בו במקום תיקנתי את טעותך הפטלית. לא כל העפרוני מכה ברנן, המהדהד בכימורי רקיע, וזהו. ואני אמרתי לך, זה עפרוני המאמץ גרונו בסלף צליל צרוד צורם מצווח. זמיר. את בכלל מסוגלת להבדיל בין השניים בעיניים שלך בלי משקפיים ינשוף. זמיר. עפרוני. זמיר. עפרוני 100%. עפרוני. זמיר מוחלט. עפרוני. את רואה תמיד היית כזאת, רק להתגרות בי, רק להתווכח, רק לקנטר. שחור לבן, היום מחר, עפרוני לא, בשום אופן לא. אוי מומו, אתה עקשן. אתה עקשן. זמיר. איפה הלקסיקון? איפה? בסטרדו די יזו דובה קווסטו קאצו די דיציונרו. בבקשה. עפרוני, ציפור שיר חומה, עוצי הבהבת, זנב קצר, שוכן באדמה, מזונו חרקים. זה לקסיקון מחורבן. זמיר. רגע אחד. זין, זין, זין. זמיר, בבקשה. צבע הגוף חלוד אדום, מקור מחודד. בונה קינו על שיחים. כתוב שחור על גבי לבן, הכל פה. עפרוני אומרת, ייקח האופל את שניכם. לא יקנה, הפעם לא. זמיר, זמיר, זמיר. ווילי! שייקספיר מופיע כהרף עין דרך הקיר. היו ברוכים, משפחת מונטגי. תגיד למטומטם הזה מה היה, זמיר או עפרוני. אני בטוחה שזה... אל תגידי, אל תשפיע עליו. הכוונה כמדומני
אותו בוקר השכם כשהתקדשתם לבשר אחד? מה, אתה לא זוכר? ציפורים רבות ושונות עברו מתחת ידיי, גברתי. אפס, בזה המקרה דומה עליי שרשמתי במקור It was the nightingale and not the lark. תרגום. לשבת. שייקספיר מתיישב. בכלל, מר שייקספיר, מה כל הלול הזה? תראה מה היה המצב במחזה שלך. המנוול הזה הרג רק לפני כמה שעות את בן דודי, וצריך לברוח למנטואה. אנחנו מתחבקים בפעם האחרונה בחדרי. משק כנפי הגורל נשמע בחוץ כמו יריות תותח, ואנחנו, הנאהבים של המאה, תסלח לי, חייבים לקשקש חצי שעה אם אפרוני היה או זמיר היה. מה זה? זה מחזאות? My fair lady, לבד נתחתאי בחטא שבגאווה. אשליות הזמיר ותעתועי העפרונים מסמלים להם בעליל את היסוד האלוהי שנטע הבורא באדם, אף בקודרת שבשעותיו. אסייד, דומה שמשהו מעין זה קראתי באחת המסות על אודות המימד המטאפיזי שביצירותיי. אפשר לדעת? גם אני, אסייד. למה הוא חושב שבשורה האחרונה שומעים מה שהוא אומר, ואנחנו מאחוריו על הבמה לא שומעים? העמיד פנים כאילו לא שמעתי דבר. זמיר! הרי אני מוכן ומזומן, עמיתי, לפתור את זו הבעיה במחי קולמוס קל שבקליל. הבה נמציא לנו מלל חדש. לוקי בבית? לא. אם כן, אנסה כוחי בחרז. הבוקר מצטחק בצפרירו הרך, או חמדת חיי, במרום נשבעתי, כי זמיר ועפרוני היינו הם והך. תסלח לי, זה טקסט אידיוטי. באמת כך מדברים בני אדם? מקבלים את זה דווקא יפה מאוד. זה מה שהולך. גם שם על המרפסת, אתה זוכר? ממש שברת לי את הלשון. הו, סוסי שמש לא הווי פרסה, בדהר עוצו אל ביתו של פבוס. מה פבוס? מי פבוס? לא יודע. בחיי שאמרתי לעצמי, אם פעם אפגוש את הברנש שכתב לי את הטקסט הזה... ומה זה כל הזמן הו, היא, אהוי, או היא, או. זה מצחיק גם אותי. זה ממש מניה אצלו בחיי. ווילי, אתה אדם חולה. הנני רוח. חולה רוח. טוב מאוד. תגידי לי, זה כתב את המלט? מספרים שמישהו אחר חיבר את כל הטרגדיות שלו. דברי הבל, מדם. לעז מצוץ מני הזעירה שבאצבעות אנוש. רגע אחד, סר, אתה יודע שאף כתב יד אחד לא נשאר אחריך? שום פרטים, שום עובדות. האין זה מוזר במקצת? בי נשבעתי. מי המחבר האמיתי, תגיד, פרנסיס בייקון? כריסטופר מרלו? לעזאזל, רוצה לדעת, האם שייקספיר כתב את היצירות של שייקספיר או לא? לא. ידעתי. אספר לכם הכל. אתם זכאים לדעת את האמת. אין לכם מושג איך אני סובל מכל ההשמצות האלה. מאז נפטרתי בלא עת, אין פוסקים הנברנים הספרותיים מלחטט בשאלה אם המשורר שייקספיר היה או לא היה. ומה האמת? האמת? שכה אני אחיה, הוא לא היה ולא נברא. מה? כפי ששמעתם. אין, הצדק עם החוקרים, וויליאם שייקספיר איננו קיים. ידעתי. על דיאבולו, כפורבו בסטרדו. צא הצדק מתוככי מערתך בת העובש, שהחבאת בה בשפל מוסר וכל קורצתך בשער בת רבים. ווילי, תפסיק. אתה כבר דיברת קודם כמו בן אדם. טוב, אז ככה. את מחזותיו הגדולים לא כתב וויליאם שייקספיר, אלא מישהו אחר. אותו איש גם שיחק בתיאטרון גלוב במקומו, וניהל אותו במקומו, ועשה בכלל את הכל במקומו. הוא היה כפילו של שייקספיר. מה שמו של הכפיל? וויליאם שייקספיר. עוד פעם? שייקספיר. גם זה, השני נולד עם אותו שם. מקרה. קורה ששני אנשים
נולדים עם אותו שם, ויליאם שייקספיר. אז מי אתה? ויליאם שייקספיר! אז היו 3? הכפיל, שייקספיר והוא? ניצב לפנייך, מדאם, רמאי אומלל. אני הוא ויליאם שייקספיר האמיתי שלא חיבר אף אחד ממחזותיו. אני השייקספיר שלא היה. אוי לי לשרלטן. פינית לקומדיה. להיות או לא להיות? גם כן שאלה. זה הסוף, רבותיי. הקבר קורא לי. סטרטפורד, אני בא. הקץ. זה הסוף. גמרתי. אין יותר. פיניתי, זהו. חלאס. הקץ. לא כלום. הסוף, הגמר. סיום. אין עוד. גמרתי. זהו הקץ. סטרטפורד. הסוף. The end. מת. רומאו רוכן עליו וסומך את אוזניו על לוח ליבו. אחר כך פותח במחיאות כפיים, גם יוליה מוחאת כף. שייקספיר קם ומשתחווה, פעמיים חולב תשועות, לאחר מכן נעלם דרך הקיר. חלש. זה לא ילך. לאן את הולכת? למכולת, כמה שאתה זולל. טוב, תביאי לי צנון. טוב, ואתה תשטוף את הכלים מאתמול. למה תמיד אני? מפני שאין לנו עוזרת, תשיג לי עוזרת. טוב, אתה יוצא הבוקר? אולי. לאן? יש לי משהו. מתי תחזור? אחזור. אל תאחר. בסדר. איזה אי סדר פה, מסריח. מה לבשל לך? מה שאת רוצה. בכל זאת, לא יודע. לקנות לך צנון? כן. כמה? כמה שיש. אז לקנות? כן, לקנות לי צנון. אז תגיד. יוצאת. אני בעצמי כבר צנון. צנון שמן ומאופש, שאין לי כל חיים בבית הזה, כל שמחה. מגלה את ליזה על המיטה ותוכב אותה לתוך מכנסיו. רק את, חביבתי. רק את, תסלחי לי. אותך אני אוהב. ליזה, ליזה. ארשום בלפיד בוער בשמיים, אחצוב לי בסלע באותיות זהב, בין כל נשות עולם ומלואו. רומאו מונטגי, רק אתה, רק אתה, רק אתה, שכב, בקבוקת קטנה, בקבוקת עליזה. אהבתיך, ליזה, אהבתיך, ליזה. היותה עמיו. זכור לי הלילה, כשמילאתי אותה במים בפעם הראשונה, בחוץ זרזפו גשמי עוז ובחדרי קור כלבים, שמתי אותה לידי במיטה ונעשה לי חם בלב. לא הייתי עוד לבדי. אמורה. משהו רך, משהו גמיש, משהו עם המון הבנה, משהו חם, משהו נשי, משהו תמים כמו אגדה. בקבוקת קטנה, בקבוקת עליזה, אהבתיך ליזה, או מונה ליזה, I love you. תמיד אותה ליזה שקטה, מסורה וצייתנית, שאיננה מבקשת דבר זולת כמה כוסות מים חמים. לא צריך לדבר איתה, לא צריך להצטדק, להסביר, לשקר לה. איננה קנאית בכלל, אין צורך לשנן לה בכל רגע שאני אוהב אותה, לא אכפת לה. לעולם לא נעלבת, מאהבת אידיאלית. זאת אומרת לגבי גבר נשוי, ליזה אמורה. פעם בגדה בי. אינני אוהב לדבר על זה. אשתקד בשלהי החורף הקשה, החלה ליזה לטפטף. חפצתי שתהיה חמה יותר, ושפכתי לתוכה מים ממש רותחים, הקיצור אולקוס בשתי נקודות. רצתי איתה לחנות לתקנה וקרה דבר היום. בערב קשה לי להמשיך. באותו ערב החזיר לי הסוחר בקבוק אחר שאינני מכיר בכלל, החליף אותו. עד חצות התרוצצתי בעיר כמו מטורף, עד שמצאתי את ליזה במיטתו של מלווה בריבית שמן, מממיה. משהו רך, משהו רגיש, משהו מהווה בעיה, משהו חם, משהו נשי, לא תמים, יותר כמו אגדה. בקבוקת קטנה, בקבוקת עליזה, אהבתיך ליזה, או מונה ליזה. כן, זה פגע בי, זה כאב. בכל זאת ממש תפסתי אותה עם השמן במיטה, הייתה לי תקופה קשה, אמור. ניסיתי לצאת עם בקבוקים אחרים כדי לשכוח אותה, אך הם מונחים עד היום במגירה, אינני מסוגל לגעת בהם. אני כנראה מה שנקרא גבר של בקבוק אחד.
ארשום בלפיד בוער בשמיים, אחצוב לי בסלע באותיות זהב, בין כל נשות עולם ומלאו, רומאו מונטגי, רק אותה, רק אותה, רק אותה אהב. בקבוקת קטנה, בקבוקת עליזה, אהבתיך, ליזה, אהבתיך, ליזה. רומאו יוצא. ליזה נשארת מונחת על כיסא. בוננוטה, צ'או, ליזה, צ'או. הגיטרה מתחילה להרעיש אצל לוקרציה. יוליה פורצת פנימה דרך הכניסה הראשית, כשבידה שוב אותו סל קטן עם ראש הצנון הענקי. היא אצה ישר אל חדרה של לוקרציה. לא רוצה לשמוע רעש, רוצה שקט. את השיעורים כבר עשית? אני שונאת אותך, אני שונאת את הבית הזה, אברח איתו. את לא תצאי עם שייקספיר. אבא לא מרשה. סתירת לחי. היא עפה אל הבמה מתוך החדר. מה? העזת להרים יד על האמא שלך הקדושה, שעשתה אותך יחד עם אבא? אני מבינה. ווילי מבלבל לך את המוח. מה? מופקרת, זונה. מתיישבת על ליזה. גם את פה? אוחזת בה ומטלטלת אותה. גם את זונה. אני אתן לך לסובב את ראשו של בעלי, אב ילדתי. אני אתן לך להרוס משפחה מאושרת. מה יש בך שאין בי? מה הסוד שלך, נפקנית? אני ארוג אותך, מופקרת. זורקת את ליזה לרצפה וקופצת עליה תוך צריכות. ככה, ככה, ככה! הופ, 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 הופ. לורנצו נכנס דרך החלון. יוליה מצילה אותו מלצאת מן הבמה. היא מושיבה אותו, מנשקת את ידו. סליחה, אבי. ליזה, הוציאה אותי מכליי. בועטת אותה אל מתחת למיטה. עזה כמוות קנאה, קשה כשאול אהבה, או להפך. פאדרה, נמאסו עליי הניסויים האלה. צריך לחתוך את זה. אילו מחשבות פושעות מנקרות בראשך, ביתי, איך קוראים לך? אופליה. כמובן. למה אני שוב פה? אבי הקדוש, אני לא חיה בבית הזה. אני מאושפזת פה. בבוקר הוא צורח כמו עפרוני, בערב משעמם אותי עד מוות, אמש ממש התמוטטתי. שעות על שעות ישב מאחורי גבי וטרטר באוזניי כמו תחנת רוח. תנסה לנחש על מה הוא קשקש כל הערב. שכחתי. על עוזרות? עוזרות. זו הבעיה המרכזית שלו בחיים. לא, אני לא יכולה יותר. ארצה? בטח. יוליה קורעת ברך לידו על סמיכה. האב לורנצו, פאפה, האם אתה בטוח שנישואים שלי עם מומו תופסים? בטח שתופסים. חוקי לגמרי, אני עשיתי אותם. ואם אני אוכיח שהוא איננו נוצרי? מי? רומאו, הבעל שלי. כן, זה בשחור עם הספר, גולגולת. אבי הקדוש, האמא שלו, כך מספרים, הייתה לפני נישואיה עם סניור מונטגי, יהודייה עשירה. מוונציה, המשפחת שיילו. לא, רבקה מגדלנה מבית ליפשיצי. היא התנצרה ברומא אצל החשמן הגדול, אבל נציג הכס הקדוש לא היה נוכח בסוף הטקס, מפני שקיבל חולרה חזקה עם חום גבוה. אז אני חושבת שלפי קדושת דתנו הנוצרית, האם עדיין נחשבת ליהודייה, ואז גם מומו יהודי, ואז שום דבר לא תופס. לא טוב, ביתי, יש סטטוס קוו. אי אפשר עכשיו רטרואקטיבית. אז תופס? תופס? וזה שהוא אימפוטנט? תופס. מצער ותופס. אבי הקדוש, אתה צריך לעזור לי. קשה. אילו היה פושע, היה יותר קל. תגידי לי, ביתי, בעלך לא חנק מישהי, הכושי? זה שוב סיפור אחר, אבי. ארוך? לא, מסובך. אז זה יותר טוב. חכה, נדמה לי שמצאתי משהו. יש! בעילת קטינה בת 14. מי בעל? בעלי? סקנדל. בעצם מה את מצפה מבעל שיעשה? תופס גם כן. מגע מיני במסגרת הנישואים אינו משמש יסוד לגירושין. אבל אני מוכרחה להיפטר ממנו, אב לורנצו. מכניסה את ידה לתוך גלימתו של הכומר עמוק עמוק. אגד לי, פאפה. אולי נשאר לך קצת סם שיקוי מן המחזה הישן? מה את זוממת, בת בליעל קטנה?
פחד נופל עליי. מהר 3 פעמים אבה מריה. יוליה שרה לתוך אוזנו. מספיק! אני לא סובל את השיר הזה. אוי, את מדגדגת אותי. בשביל מה את צריכה את הרעל, אופליה? בשביל להרדים את בעלי, נומה, נומה. אם שוב יתחיל לטרטר באוזן על עוזרות, או יטפל אליי, אשפוך כמה טיפות לתוך כוס היין שלו, ואזכה סוף סוף למנוחה קצרה. נומה, נומה. אז זה רק להגנה עצמית, טוב, כמות קטנה. מוציא צלוחית ירוקה מגלימתו. יוליה מבקשת לחטוף אותה בלא הצלחה. כמה זה יעלה לי? אנחנו לא נלך לרב. מכל מקום ביתי, זה למעשה כמו שיקוי אהבה, אם את מבינה למה הכוונה. קדימה. נכנסת לאמבטיה. לורנצו מוריד במהירות מפתיעה את גלימתו, ונשאר בחוטונת לילה לבנה. מי הקולפה? אני מכה על חטא. מי המקסימה קולפה? היא מקסימה, אין מה לדבר. קולפה. הללויה, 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 הנדל, הללויה, הללויה. כל המקדים זוכה בחסד שמיים, כל המשכים לקום זוכה בזוג שדיים. הללויה. ראשה של יוליה מופיע בדלת, היא שורקת לו. ארוך. במהירות מפתיעה מסתער מעל המיטה לתוך החדר הסמוך עם הצלוחית. אני באה, אופליה. הללויה, הללויה. הו, יוליה, את בבית? יוליה! לורנצו רץ בחזרה בקפיצות נואשות, לוקח את גלימתו. זה באמת מרגיז ומפריע לי כל ערב באותו מקום. מטפס ונעלם אחוז בהלה בחלון. יוליה יוצאת עטופת צעיף כמכשפה, כשבידה הצלוחית הירוקה המיוחלת. היא שופכת את הרעל לתוך אחד מבקבוקי היין שעל הארגז. 3 יילל חתול נקוד, 3 ו1 ייבב קיפוד. צו שתחת צלע קר, בשנתו זב וארס מר. לשון כלב, אצבע קרפד, עוקס צפה, כנף ערפד. הור דרקון ושן זאב, בטן של קריש רעב. נזם זהב, אף חזיר, שם שיקוי מנזיר. מקבט, מערכה רביעית, תמונה ראשונה. שייקספיר נכנס לבוש מעיל ארוך, צעיף שחור כרוך סביב צווארו ומרחף אחריו. הוא גורר איתו את רומאו שלוב זרוע. דברים גדולים ונצורים נפלו, רומאו מונטגי, ותהא אתה הראשון שישמע עליהם. בלדר בהול הביא לי את הבשורה האיומה, וציוויתי לערוף את ראשו במקום. מה יש? קשה עליי כספחת לבשר לך את הידיעה, ידידי. היה חזק. בסדר. מה קרה, ווילי? חייך. יהא כרצונך, מילורד. הלך החדשות, ועיקרן תחילה. חותנתך הכבודה מבית קפולט, הועלתה הבוקר על מדרגות ביתה בזרועות האומנת הזקנה כמנהגן. 0. רגליה העייפות של המשרתת הנאמנה בגדו בה פתאום, וחותנתך, עתירת הנכסים, התגלגלה למטה והסתרעה שם כמו צפרדע קשישה הלוקה ברעמוטיזם בשלב גמר. היא נפטרה, המסכנה? חוששני שכן, ידידי. יחזק האל את לבך. איזה אסון! איזה אסון, באמת! בת 85 בלבד הייתה האומללה, נשמתה עדן. עשירה מופלגת וכספה לא הועילה ולא כלום. מדרגה אחת בלתי נכונה, והופלה לתהום. הופלה! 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 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, חותנת זקנה וכבודה, טעם רב לה בדור פשטידה, 3, 4, 3, 4. תוך כדי ריקוד יוצא הזוג, ומיד חוזר עם האומנת הלבושה שחורים. היא משתתפת בריקוד. אלמנה קשישה ונבה, חלתה והשאירה צבא. לשמיים עולה התחינה, אל תסבול הרבה המסכנה. מה? המסכנה. מה? המסכנה. המסכנה, בסטה! 3, 4, 3 ו4, למעלה נקלטו התפילות.
והיא נפלה מכל המדרגות. 3-4, 3-4. אלמנה קשישה ונבה, 1000 זהובים היא שווה. את נשמתה החזירה אמש, אין חדש תחת השמש. הממזרת הקטנה הציצה מעל המרפסת ורואה את שמש הכנסייה על הטרסה. נו טוב, 3-4, 3-4, את נשמתה החזירה אמש, אין חדש תחת השמש. נפלה מכל המדרגות, היידי, יחיו הנכסים דנורמיידי. 3-4, 3-4, 3-4, 3-4. Take your partner, take her round, all are dancing all around. אסון, אסון, אסון! כסף, כסף, כסף! אוי, הגברת קפולט, חותנת מופלאה, נמצאתי ברגע זה בין ענני השמיים כמלאך זקן ונחמד, כפי שיש לשער. והיורשים היחידים לכל רכושה הנטוש, אתה הוא אמיתי המתאבל ורעייתך החסודה. אלוהים, ואני חשבתי כבר להתגרש מאשתי. כמובן, אם שרשרת האסונות לא תיעצר לקראת סוף המערכה, ויקרה דבר מחריד את רעייתך חס ושלום, הרי תישאר לבדך היורש, רומאו מונטגי. אסור אפילו לדבר על זה. נכון, לא לדבר צריך סר, אלא לפעול, ומהר, בטרם תערוב השמש. מוציא צלוחית אדומה מתוך כיסו. כך, מה זה? זה הדבר שהנך זקוק לו, רומאו. שם עליז, חריף ונמהר. מניין יש לך? נשאר לי מריצ'רד השלישי. לקראת הסיום נוהג אני לשאת עמדי צלוחית 1 או 2. וכך, אל תהסס. יש לזה הוראות שימוש? ודאי שיש. שים טיפה בכל שיקוי אשר חפצת, ובלה עד תום, ונשמתך תפרח לה. הכוונה לאו דווקא אליי. ידוע לי הדבר, סר, והיה ושאלת את פי השטן אשר הנך עובד ויגידך, מעשה מחריד יעש הלילה. שמע, אני מתחיל לפחד ממך, אתה יודע. לגמוז אתכם ולא לשבחכם, באתי הלום. אני רועד בחיי. אל תיתן לפחד להתרפק על חושיך, מילורד. אסייד, בזה אסם אגמור שליחותי. אחזיר את הסוף הנכון לחזיוני ששינו השניים ללא היתר. מותם יסב לי נחת וגמול על אלבוני. better later than später. שפוך שמחה, סר. שפוך תשפכנו לגרון רעייתך. חבל על כל טיפה. אבל יוליה היא אם ילדתי. שריר ויציב. השאלה היא, מי הוא האב? שמע, ווילי, אתה די מפלצתי, אתה יודע? לא עבדך מפלצת, כי אם הקהל הנצחי זה האכזר וצמא הדמים הבולע כל הרג, כאילו היה זה לחמניה שמשמר המלך הופקד על טריותה. או, 37 הם מספר מחזותיי, סר, ומספר הגוויות שבהם מעל ל600 הגיע. ואל נא תחשבו לכם אף לרגע קט שמא מתחרט אנוכי אפילו על אחד מקורבנותיי שהפלתי בקולמוסי למען הבקע את אוזני האספסוף, אשר לרוב אינו מסוגל להבין כלום מלבד פנטומימה של הבל או סתם מהומה. לומר את האמת, נגזל ממני זמן רב ויקר עד שנגלה לי הצורך כי יש להפוך את הבמה עם רדת המסך לבית קברות של שחקנים, והאכילותי כותב מחצי דמים תחת מחזות סתם, וכהרף עין יצא לי מוניטין של דרמטורג מעולה למדי שאין למעלה הימנו. כדאי לך איפה, סניור מונטגי, ולאחיך השחקנים לשבוק את חייכם על הקרשים כתום כל חיזיון שהוא, מוות לא טבעי, ותוך גלגול עז עלי מדרגות, לפי שאין דבר מרשים יותר את העמך באולם ומביאם לידי תשועות, מאשר מראה של רצח הגון וגסיסה הגונה המתמשכת כאורך הגלות. אנא תהיו איפה מרוסנים למעלה מן המידה במותכם על הבמה, השחקנים כי אם יגעו בכל נטוי גרון, ינסרו בידיהם את חלל האוויר בחולניות מפחידה העשויה להביא לידי סיפוק משונה כמה אזרחים מכובדים בקרב הקהל. נסו נא
במידת האפשר, אף להיראות מטורפים, או חדלי אנוש שיכורים ונחים מרוסקי איבר, או פושעי מין אלימים עד כדי ביעוט, לפי שרק אלה הסגולות השובות לאחרונה את לב הבריות, ולא הפשטות הקלוקלת שהיא, הייתי אומר, חיקוי מאוס למה שעושה המין האנושי בלאו הכי. ואם נוסף לכל, יעלה בלשונכם לסגל לעצמכם מין דיבור חזירי, ולהציף את הבמה במילים מדגדגות שעולות מן המזבלות של השוק, או ידידיי, הרי מובטחות לכם אף המחמאות של הדיוטות נכבדים וכותבי הערכה עניני טעם, לפי שאין יודעים היום מי בזו יותר. זה המעונן לו בריש גלי על קרשי הבמה, או זה המתעונן על כך באולם, שכן הפכו להן היוצרות על במותינו מזווית אל זווית, והיופי נעשה כיעור, והכיעור נעשה יופי. אולם אני כשלעצמי נאלץ להמשיך בסגנוני המיושן כקדם, לפי שאין לי השהות והכישרון הדרוש להסתגלות מהירה. ברשותכם, אדגים כעת בכוחותיי הצנועים, איכה גרמנו משכבר הימים באופן פרימיטיבי, הייתי אומר, למתח ולרטט בלב הקהל, באמצעות המצאות מחוכמות כביכול ובמקסם של לשון. אגש ואתקין עצמי. שייקספיר לובש כהרף עין את צמיחת הווידוי של יוליה. הריעו כל הרקיעים, רעדי האדמה והקי הים, כל אורלוגין קרחצות. הכו בתוף. יוליה! יוליה! יוליה נכנסת מן האמבטיה על 4 עם דלי ומטלית תוך כדי ספונג'ה. מי זה? אני הוא צל אביך, נו, אשר נגזר עליו לנוע בלילות ולהתענות יומם וליל באש הגהנום. טוב מאוד, זה באמת מגיע לך. אנא באפך ביתי, לא אני שידכתיך לדגנרט הזה. תסלח לי, עם קצת תשומת לב, עם קצת טקט, אפשר היה למנוע ממני את החרבון הזה. לא להתדיין בת יוליה, כי אם לבשר לך בשורה. טוב, אבל מהר, אין לי זמן. יוליה ביתי, עלייך להיפטר מרומאו. בוקר טוב. ולמה לדעתך אני צריכה להיפטר ממנו? הוא הומו. מי הומו? מומו. מה? באמת? לא. אני חושבת שהוא גם זה לא. ועוד איך? אינך זוכרת, ביתי, כיצד היה משוטט יד ביד עם ידידיו בחורשת השקמים, מרקוציו, בנבוליו. רק ליווי עוגב היה חסר, בפרט זה הצטיין בנבוליו היפה. על פי ליבי ידעתי את ליבו, כי רגשות ביתר עוז יהיה הומו. אין מה לדבר, אצה הומו. תפסיק, באמת. אני משוכנעת שאתה מגזים כמו תמיד. מומו הוא לכל היותר קצת ביסקסואל. יהיה מה שיהיה. מה זה ביסוסלי? זה גבר דו-סטרי אבי, פיעל וגם פועל. משונה. למעשה הוא אפילו טריסקסואלי, בהתחשב עם ליזה בקבוק. אכן, פיעל, פועל והתפעל. תפסת יפה מאוד, אבי. מזיזה את רגליו. זה הכל? לא ביתי. אין זה כי עם הצד הפורמלי בלבד. למעשה, שומה עלייך לחסל את בעלך בהקדם האפשרי. יען כי אמך העשירה נפלה אמש מכל המדרגות והצטרפה אליי. יחיד דיין אמת. אל תדרוך לי על הרטוב. סליחה. סלקי את בעלך, ביתי, סלקי אותו מדרכך. אוי, מה מייסרת אותי המחשבה שהדגנרט הזה יהיה היורש שלי. מה זה פה? כל נכסיי בשביל רומאו? ממלכה בשביל סוס? אל תצרח. סליחה. בכלל, מה אתה בא עכשיו? 30 שנה שתקת כמו דג, עכשיו פתאום אתה דואג לי. אינני זקוקה לעצות שלך, יש לי שיטות משלי. בודקת את בקבוק היין עם הרעל. ברוך השם, הסתדרתי עד עכשיו בעצמי יפה מאוד, ואסתדר גם להבא, בלי כוחות עזר מן הגיהינום. יוליה! מצטערת, אין לי עכשיו מצב רוח. התנדף, התפזר, תהפך לענן, כמו שזה נהוג אצלכם, ועזוב אותי בבקשה במנוחה. לילה טוב, מר שייקספיר. חוזרת לאמבטיה. מעולם לא היית שחקן גדול, אדוני. עסוק רק בכתיבה.
יוצאת. לוקי בבית? לוקי! לוקרציה! אני תכף באה, יקירי, אני מחליפה בגדים. הרשו לי נא לנצל את ההמתנה לארוסתי להבעת תודה כנה לתיאטרון הלאומי המציג הערב סוף סוף שייקספיר חי ועממי, שייקספיר היורד אל ההמונים. How are you? Nice to meet you. הוא יורד לאולם ומשוחח תוך לחיצות יד עם יושבי השורות הראשונות. ווילי! פרדון, the show must go on. הלו, לוקי? לוקרציה נכנסת לבושת מכנסיים בתסרוקת של נער, על ראשה כובע מצחייה של פועלים, בידה מכתב. הלו, ווילי, מה שלומך? טוב, תודות. אסייד, איזו תחבולה בימתית נהדרת. אהובת נפשי התחפשה לאלם למען הולך שולל את הקהל ואת רודפיה בסבך יערות ארדן. לאן פניך מועדות הנער? איזה נער? תגיד לי, וויליאם, אתה קוקו או משהו? אתה לא רואה שאני לוקי? אז למה התחפשת? קשקוש. קודם הייתי מחופשת בחצאית המחורבנת, זה הלבוש הנורמלי שלי. אני רואה שגם אתה מתחיל להתלבש סוף סוף כבן אדם. לבשת אוהל? דווקא מתאים לך. יופי. אני משתדל, ציפורת שלי. בוא נברח. ברצון, לוקי, עוד מעט, כבר גומרים. לא, עכשיו, וויליאם, עכשיו, ברגע זה, אני לא יכולה לחכות עד סוף ההצגה. כבר כתבתי מכתב פרידה להוריי. שמה את המכתב על השולחן. בוא יקירי, נתחיל חיים חדשים מלאי שנאה. נשתה משקאות חריפים, נעשן עשבים, נקי כל הזמן. אנחנו נצפצף על העולם, נכון אהובי? אם מתחשק לך, אז תכתוב בשבילי כמה מחזות כמו שכתבת לי אמא. תפקידים מרכזיים, אני מקווה. אני קצת דחוק בזמן כרגע. אז תכתוב מיוזיקל, מה הבעיה? הכל למען שנינו, למען האהבה. האם זה נהדר, ווילי? מצטערת שבגללי לא נוכל להשתתף בפינאלה. אין דבר, הכל כבר סודר. אתה יודע, וויליאם, בכל זאת גדלתי בבית הזה. קשה לי לעזוב אותו סתם ככה. נוטלת את הגיטרה ומשמיעה צליל אחד. טפו, נפרדתי. אפשר ללכת? יוצא דרך החלון, שייקספיר מטפס אחריה. ועכשיו, הסוף שנגזר בידיי. אוי, רוחות. ווילי! אני בא, לוקי. יוצא דרך החלון. רומאו חומק לחדר דרך הכניסה הראשית, מסתכל מסביב. יוליה, את בבית? או, יוליה. שופך את תוכן הצלוחית האדומה לתוך בקבוק יין שני. סביב קלחת סוב נלכנה, קרב רעל בתשלכנה, גלו יגע, פגע יחד, אש עלי רתחי קלחת. מה עושים עכשיו? כן. מה את מתבטלת פה? לכי לעשות שיעורים, אחרת תלמדי את נחת זרועי מופקרת. אינני רוצה לשמוע אף מילה. אף מילה? מדוע את לא עונה לי? פורץ לתוך חדר ביתו, ומיד יוצא ממנו בבהלה. לוקי! לוקרציה! איפה את, לוקי? ילדתי! יוליה מופיעה בכניסה לאמבטיה. מה אתה צועק? לוקי נעלמה. או, השאירה מכתב, ילדה טובה. היא לא תלך בלי להודיע לאן. הוריי הזוועתיים, או בתי הקטנה, ברחתי עם ווילי להכיר אהבה אמיתית. לא יודעת מתי אשוב, אם בכלל, אבל אני מאוד מקווה שתמותו בינתיים תוך עינויים נוראיים, באיחולים שלכם, השונאת אתכם והמתאבת אתכם, תמיד ביתכם באין ברירה. לוקי, היא הלכה עם הנבל הזה. אסור היה להכניס את ווילי לבית. במשהו נוגע, יוצאת לו טרגדיה. גזל מאיתנו את בבת עינינו, את גוזלנו. עכשיו ייסע איתה לאמריקה. כבר גילו את אמריקה? כן. חבל. איפה אחדות המקום והזמן שלך, דרמטורג מחורבן? לוקי, מופקרת קטנה שלי. ילדתי הפרובלמטית. למה? איך טיפלנו בה? תגידי לי, איך פינקנו אותה? מה עוד אפשר לתת לילד? תגיד לי, מה עוד? לא יודע. לא נשמע עוד את הגיטרה שלה? לא. ברוך השם. מוזגת לו מן הבקבוק שלה. תשתה, מומו. תשתה קצת מסכני. רומאו מוזג לה מן הבקבוק שלו.
תשתי גם את, חביבתי, גם את זקוקה לעידוד. שתי, אשתי, שתי. רק איתך. ביחד. מקישים כוסות, ושניהם בוחנים אחד את השני. סקול. סקול! שניהם שותים. היא לא עוד הבת שלי. לא, היא לא הבת שלי. היא לא הבת שלי? מה זה חשוב עכשיו? תשתה, יקירי, תשתה, לבריאות. עד 120, יקירתי. שימי, יוליה, אני מתחיל לחשוב ברצינות שלוקרציה לא נולדה ממני. היא אינה דומה לי, אני הרבה יותר שקט, סולידי. ונשי? זה טוב. יולי, ממי היא? את יכולה לספר לי מה שעבר עלייך עבר. למי היא נולדה? למי? לחיים! חיים? איזה חיים? אולי מרקוציו, אה? הוא הסתובב כל הזמן סביב הגן שלך. כן, עם בנבוליו. מה פתאום בנבוליו? מה את מזכירה פתאום את בנבוליו? לא, לא. בנבוליו, בנבוליו. את פשוט מקנה בו בזכרו, את מזייפת את ההיסטוריה. זה לא נכון, בנבוליו לא בגד בי איתך. לא ייתכן. ווילי! איננו, תפוס. מה העליצות הזאת? את לא תצחקי ממני, יוליה. את רוצה לדעת את האמת? למה לא? אם כן, חביבתי, לוקרציה, היא לא ממך. מה? הפתעה, מה? לא רציתי לספר לך, אבל הגיע הזמן לגלות לך, מחמדי. לוקי איננה הבת שלך. הבת שלי, אבל לא שלך. היא נולדה לאישה אחרת. איך זה ייתכן? קורה, עובדה. צריך רק להסתכל בלוקי, היא דומה כמו 2 טיפות מים לאישה אחרת. סנטה פוטנה, פורקה מדונה. זה תופס. מומו, זה כבר תופס. מה תופס? סוף סוף יש לי סיבה להתגרש ממך. הבת שלנו לא ממני. כל אפיפיור יקבל את זה. מומו, זה יוצא מן הכלל. רגע, את רוצה להתגרש? 29 שנה, מומו, קח את הצנון שלך, קח את ליזה, ותוכל ללכת לאן שאתה רוצה. אני רוצה להתגרש. לא עכשיו, חביבתי. למה לא? מפני שיש לי אישה עשירה, יורשת הון, שבעלה אוהב אותה עד כדי שיגעון. הון, שיגעון. שיקור, אתה מגעיל אותי. זה הדדי, יקירתי. כל הכבוד לך, אשת נעוריי, אבל גט? אין. יורשת לא מתגרשת. אתה מנוול, מומו, אתה מנוול. אבל מנוול לעשיר. אין גט. מה אני יכול לעשות, חביבתי, אם אני מאוהב בך עד גג ראשי? איך אמרנו שם על המרפסת? אני שונאת אותך. לא, את זה לא אמרנו. אמרנו, האהבה עלמה קלת כנפיים, מעבר לחומה היא נשאתני, כי לא מחסום של אבן יעצרנה, שכן האהבה תעז ככל אשר לאל ידה. מטורף, צבוע, בכלל לא גבר, אל תיגע בי. איני סובלת אותך ואת החרוזים שלך. יוליה בורחת מפני בעלה השיכור סביב החדר, ולבסוף עולה על המיטה. רומאו דולק אחריה. הלילה מסתירני מפניהם כמו גלימה. אבל אם קר ליבך אליי, יבואו נא, כי טוב מותי מיני חיים בלא אהבתך. הוא צונח על המיטה. לולא ירד עליי צעיף הלילה מנוול, רואה היית סומק על פניי, על כי שמעתי לוידוי ליבי. הדוק-רב המשונה מקבל בלט, במעבר כמעט בלתי מורגש, מפנה מפתיע. בני הזוג הניצים בשכרותם נתפסים על ידי יופי המלל, קולם נעשה פחות לגלגני ויותר רך, ולבסוף יוליה נקרסת על המיטה ורומאו שוכב בחיקה, והשניים נזכרים ומשננים את שירת נעוריהם ברגש ובאהבה, בלא שכרות, כמו לפני 30 שנה על המרפסת. אמנם ראוי היה לי להוכיח מידת צניעות רבה משלבשתי, אבל אתה הקדמת להקשיב לשיח לב שופע לתומו רגשת אהבתו. או ליל ברכה, ליל אושר, אך כיוון שלילה, אולי כל זאת לא אושר של ממש הוא, כי אם חלום חונף שופע נחת. יהי לילך ברוך, מחמל נפשי. הן ייתכן, כי עד פגישה שנייה, עם להט רוח קיץ מלבלבת, יהיה ניצן דודים זה פרח חמד. לילה טוב, לוואי ונועם המנוחה שבקרבי, יבוא אל לבבך. וכי לא תמלאי את משאלתי? מה עוד תשאל מאיתי? רק עוד 3 מילים ולילה טוב, רומאו. אם אהבתך אמת היא,
ולאשת ברית חפצת לשאתני. בידי שליח שלח מחר דברך. לאמור, היכן ואימתי תועיד, כי נערוך את טקס כלולותינו. וכל אשר עמי אניח לרגליך, ובאשר תלך, אלך נא, אדוני. הו שבעתיים מכלל לילי, אם אין עורך מאיר בו להפליא, מהיר וקל, כנער מרבו, אץ האוהב אל אהובת ליבו. רומאו, נפשי שלי קוראת אליי בשמי, כל אוהבים המתרונן בלילה, ימתק כצליל פעמונים של כסף. אהובי. יוליה, מומו, אני הרעלתי אותך. גם אני. ווילי צדק. היינו חייבים לגמור את הסיפור שלו לפני 30 שנה, כמו שהוא כתב אותו. כן, אז בבית הקברות היו מסתלקים 2 ילדים אוהבים. אני אוהבת אותך גם עכשיו, מומו. גם אני אוהב אותך, יוליה, רק אותך אהבתי. לילה אחד. ולא היו לי יותר לילות בכל חיי. אוי, הרעל! הסם פועל, רומאו אוחז בלוח ליבו וצונח לאיתו על המיטה. יוליה גם היא קורעת. מומו! רומאו ויוליה מתחבקים תוך כדי גסיסתם, וניתק פתיל חייהם כשהם שוב מתאחדים במותם. פיוס עגום על כנף היום מופיע, השמש ביגונה, לוטה באב. אכן אלך ושוב לא אופיע, בעיר ורונה לעולם ועד. כי אין עוד פרשה כה אומללה, כנשואי יוליה ורומאו שלה. שייקספיר יוצא שבע רצון דרך הדלת הראשית. הוא הלך? הלך ברוך השם, גרפומן. וחששתי שלא ניפטר ממנו לעולם. העיקר שחזר לסטרטפורד באופן סופי. אבל תגיד לי, מומו, איזה גועל נפש שמת ביין שלי? כמו שסיכמנו. מה ששמים בתיאטרון שאין לו כסף. פטל. אם זה היה מיץ פטל, אז אני פרפטו מובילה. את עוד מדברת. הצנון שלי היה במשך כל הערב מעופש. ממש נחנקתי ממנו. אז אל תזלול כמו חזיר, כבר אמרתי לך. תחזיק את הכרס. אל תלמדי אותי. את בעצמך עקרת הבית האיומה ביותר בעיר. כל ורונה צוחקת ממך. אתה יודע מה אתה יכול לעשות לי? יפה מאוד. טקסט שייקספירי בהחלט. תתביישי לך, אני מקלל את הרגע שהתחתנתי איתך. אם את רוצה לדעת הכל, עוזרת את רוצה? תראי עוזרת מתי שיגדלו לי שערות על כפות ידיי, מופקרת. אתה ושייקספיר שלך יכולים לקפוץ לי. תבייש לך, דגנרט. אני רוצה עוזרת. אני לא המשרתת שלך. זולל צנון, מטומטם.